שני חללי צהל. סגן אלוף במילואים יוחאי גור הרשברג, בן 52, מחוות פיליפ שבדרום, מפקד יחידת איתור נעדרים. רב סמל במילואים יונתן מלכה, בן 23 מבאר שבע, לוחם שריון. יהי זכרם ברוך. כוחות צהל ממשיכים להתקדם בתוך חאן יונס. איתי בלומנטל, לפי דיווחים, גם הבית של יחיא סינואר בעיר מחותר. נכון, הפעילות של צהל נמשכת גם בצפון וגם בדרום. בצפון כוחות צהל ממשיכים בהתקדמות לאזורים שעדיין אין בהם שליטה מלאה. אנחנו מדברים על שכונת ג'באליה ושכונת שוג'איה. הכוחות שם נעים ומבצעים סריקות גם אחרי פירים ואתרי תחמושת. כאשר במקביל במקומות הללו יש התקלויות עם מחבלים חמושים. בדרום הרצועה כוחות צהל נערכים להרחיב את הפעילות בדרום הרצועה אזור חאן יונס. כמו שאמרת, מקטרים את ביתו של יחיא סינואר. שם גם יש חילופי אש בין מחבלים לבין כוחות צהל. תודה לך איתי. עמיחי שטיין, האמריקנים כבר מתחילים לקצוב לוחות זמנים לתקרור במתכונת הזאת. נכון, המסר האמריקני, יש לכם שבועות כדי לבצע את המתקפה במתכונת הנוכחית. שוב, לא מדברים על המבצעים ההמשכיים, אותם כניסות, אותם פעילויות הרבה יותר קטנות, אבל את התמונות שאנחנו רואים ביומיים האחרונים, בשלושה ימים האחרונים, בחאן יונס ובדרום הרצועה, האמריקנים אומרים, יש לכם שבועות להמשיך לבצע את זה במתכונת הנוכחית. כלומר, אנחנו מדברים על איפשהו בין השבוע הראשון של ינואר לאמצע החודש הבא. תודה, עמיחי. אנחנו נרחיב על הלחצים עם וושינגטון בהמשך. מיה ליימברג, ששבה הביתה, מתראיינת בפעם הראשונה, בת ה-17 שחזרה מהשבי בעזה, מדברת על הדרך שבה הצליחה לשמור על הכלבה שלה, בלה, ואיך הכלבה בלה הצליחה לשמור גם עליה קצת. הנה קטע מהרעיון. Overall, she was a huge help to me. She kept me busy. She was moral support, even though she didn't want to be. and I'm just so happy that I managed to do this journey with her. הדברים המלאים בהמשך. במהלך היום הזה הזקות נשמעו בעוטף ובאשקלון, באזור עוטף עזה גם פגיעה במפעל שבמהלך האדם נפצע באורח קל, וגם באלת נשמעה הזקה מוקדם יותר היום. מערכת חץ הרתה טיל קרקע קרקע וצהל חוקר מאיפה הוא שוגר. ובינתיים רובי אמר שלה, גם בצפון התחדש הירי לאזור החרמון, ובעקבותיו תקיפות של עמדות חיזבאללה בשטח לבנון. נכון, זה התחיל עוד לפני כן בשורה של תקיפות של צהל ברחבי הצפון, בדרום לבנון. תקיפות גם בטנקים וגם בארטילריה. ובשעות הצהריים זוהו כמה שיגורים גם לעבר מוצב של צהל בפסגת החרמון, וגם לעבר מוצב בערב אל-ערם שבגליל המערבי. צהל תקף בתגובה בארטילריה את מרחבי השיגור, לא היו נפגעים באותם אירועים. חיזבאללה נטל אחריות על אותם השיגורים. בתחילה סברו שאולי השיגור לעבר החרמון היה מסוריה, אבל מסתבר שזה שיגור מתוך שטח לבנון. זאת תמונת המצב כאן יממה אחרי מתחים לעבר קריית שמונה. אז בשעות האלה אנחנו ללא הזקות כאן, אבל עם המשך של חילופי אש לאורך קו הגבול. רובי, תודה רבה לך. אנחנו נמשיך כמובן להתעדכן גם איתך בהמשך. נצא עכשיו להפסקה קצרה, שתי דקות אחרי נהיה גם עם השיחה הקשה בין קבינט המלחמה לחטופות המשוחררות ולמשפחותיהן. נהיה עם שני בני משפחה שהיו שם ויצאו מאוכזבים. וגם החומוסייה הביתית מסדרות שנוסדה כדי לחבר בין תושבי העוטף נהרסה ב-7 באוקטובר ועכשיו נמצאת בסכנת סגירה. נהיה עם המייסד והבעלים של החומוסייה על קרב ההישרדות האישי שלו. היה. זו בטח הודעה מהחמאס. חיזבאללה לקח אחריות על יותר מ-20 אירועים רק בסוף השבוע. זה סתם כדי להוציא את נתניהו רע. ערב אחרי החדשות בכאן 11 ובכאן בוקס. אנחנו כאן. בוא נסתכסכנו עם מלא, אה? טורקיה, חבר'ה, טורקיה, הלך לנו טורקיה. אני הכי כואב לי על כל הישראלים שהודיעו להם באמצע השתלה שהמערכת יחסים השתנה. תחשבו, עוד כמה חודשים יסובבו פה מלא עם קרחת בפוני, איזה באס עליהם. סיירת פאנץ', הערב אחרי מה שתגידו. אנחנו כאן.
הכל מחכה ללחיצת הכפתור של איש אחד. אכזריות בלתי נתפסת. בשם האמונה אין רחמים. אויבים בעונה חדשה ובפרק הפתיחה חמינאי שלישי אחרי החדשות בכאן 11 ובכאן בוקס. המשדר המיוחד בחסות פלאפון מציגה את אייפון 15 עם 5 שנות אחריות. כן, 5 שנות אחריות. פלאפון. דימרי, ליווי אישי עד לדירה החדשה. דימרי, מהחזון עד המפתח. משפחות החטופים וחלק מהחטופות שכבר חזרו הביתה קיוו לשמוע איזושהי בשורה בפגישה עם קבינט המלחמה, אבל הפגישה הזאת מסתיימת במפח נפש. המשפחות הרגישו שהעדויות הקשות שנשמעו לא באמת שינו את דעתם של מקבלי ההחלטות. אלה חלק מהדברים שאמרו שם המשוחררות. נוגעים בבנות, וכולם יודעים את זה. אני לא אספר לכם מה, אבל אנו נוהל שאף אחד לא זז בלי שמישהו שומר עליו. אף אחד לא זז. נגמרו התרופות, נתנו לנו תרופות לא נכונות, ואמרו לנו, אין ישראל, אין, לא ישראל. אנחנו האמנו, אני מה זה מצטער שהאמנו? האמנו שישראל בכלל הזכירה אותנו, אין ישראל, כי נתנו לו להבין שאין ישראל יותר. אתם חושבים שהדברים הם חזקים? בעלי היה מרביץ לעצמו כל יום, נותן אגרופים לפרצוף שלו, עד שהוא היה מדמם, כי היה לו קשה למצוא. ועכשיו הוא לבד, ואלוהים יודע באיזה תנאים, ואתם רק חושבים על שלטון למוטט את החמאס, תחזירו להם קיבינימט את מי שהם רוצים, ותחזירו את כולם, את הנשים, את הגברים. אני חיטלתי מבוגרות, אני ראיתי את אריה זלמנוביץ' מת לידי. וזה מה שיש לכם להגיד? שאתם רוצים למוטט את שלטון החמאס, אתם רוצים להראות להם למי יש ביצים יותר גדולות? כל יום להיות בשבי זה קשה. מה שאני רואה עכשיו בטלוויזיה מפחיד אותי מאוד, כי אני רואה שמפקיזים שם, מרוססים שם, ונכנסים למנהרות. ואין לכם מושג איפה נמצאים השבועים. אנחנו ישבנו במנהרות ונורא פחדנו שלא חמאס, ישראל תהרוג אותנו. ואחר כך יגידו חמאס הרג אתכם. אנחנו עם מי שהייתה בפגישה, קרמית פלטי קציר, ביתה של חנה ששוחררה, אחותו של אלעד שבשבי. שלום לך. שלום, איה. את מדברת איתנו ביום לא פשוט, בעבורך, בעבור המשפחה, אחרי שבעצם הייתה הידרדרות במצבה של אמך, הידרדרות שמושפעת, אני מניחה, באופן ישיר מהימים הקשים בשבי. לגמרי באופן ישיר. אמא שלי יצאה, נחטפה באכזריות ובאלימות מביתה בקיבוץ נירוז בשבעה באוקטובר. וחזרה אלינו עם ענייני לב שלא היו לה קודם, לא היו לה שום מחלות לב, שום הפרעות. ללא ספק זה קשור לשבי, ושאני אומרת לשבי, אז אני רוצה קצת לפרק את החוויה הזאת לאי קבלת טיפול תרופתי כרוני שהיא הייתה נוטלת, לכנראה תרופות אחרות שניתנו שם שלא על דעתה ולא מרצונה, להרעבה, לחוסר במזון מתאים, לסטרס אקוטי כמובן. אני אומרת את כל הדברים האלה כדי להדגיש בעיקר את מי ששם ואת מי שאפשר להציל ואת מי שאנחנו מתמהמהים מדי יום. ברגע זה שאנחנו מדברות, הממשלה שלנו לא עושה מספיק כדי להציל אותם, לא מתעדפת את זה כל עוד הלחימה נמשכת. וזאת הסיבה שגם היה חשוב לך ללכת אתמול לדבר עם חברי קבינט המלחמה, גם בשמה, כדי לספר את מה שהיא לא יכולה לספר כרגע? לגמרי, זו הייתה החלטה מאוד מאוד קשה, לעזוב בעצם את אימא שלי וללכת לקבינט. זה היה לנו מאוד חשוב, כי אנחנו כל הזמן מנהלים כמה מאבקים במקביל, והמאבק החשוב שלנו כרגע, מעבר על החיים של אימא שלי, הוא המאבק על החיים של אלעד ועל החיים של 137 חטופים נוספים שם, שחלקם לצערי הם כבר גופות של חטופים שלא שרדו את השבי או לא שרדו את הפצצה
המלצות צהל, ואין להם זמן, אין להם זמן. זה הדבר הכי חשוב שיש לי לומר. הייתה לך איזושהי ציפייה, אבל כשהגעת לפגישה הזאת, רצית לשמוע משהו, הייתה לך איזושהי תקווה לבשורות טובות? תמיד יש לי תקוות, אני אדם אופטימי. חשוב. אבל היו לי תקוות קודם כל ש... חשוב מאוד. היו לי תקוות קודם כל שידברו איתנו, שיפתחו ויגידו מה המצב, מה נעשה, מה לא נעשה, מה התוכניות שלהם. באמת, אני לא שומעת בשום תדרוך כזה, והייתי כבר בכמה וכמה פגישות כאלה. אני לא שומעת שום יוזמה, שום הצעה. אני חושבת שהקבינט מתאפיין לפי הפעולות, אני לא יודעת מה קורה שם מאחורי הקלעים, אבל לפי מה שקורה בשטח, מצד אחד באמת אני מאמינה ביכולת שלהם, אני באמת מאמינה ביכולת שלהם להחזיר לנו את החטופים. עובדה, הוחזרו כ-100 אנשים הביתה, וזה 100 אנשים שחייהם ניצלו. שוב, ניצלו במצב קשה, ניצלו במצב מורכב, אבל ניצלו. ולכן אנחנו יודעים שהדבר הזה אפשרי, ולכן אני רוצה לעודד אותם להמשיך ולקחת החלטות אמיצות, ליזום תוכניות גם כשאין כאלה, גם כשהצד השני לא מציע לנו, לא להיות רק בעמדה שמגיבה, להיות בעמדה שיוזמת. ותגידי, מתוך הדברים שאת שומעת שם, כמי שאופטימית, כמו שאת אומרת, יש נקודה אחת שכן הרגיעה אותך קצת? הייתה נקודה כזאת. קודם כל אני רוצה להגיד שהגיעו לפגישה הזאת נשים שחזרו מהשבי ונתנו שם עדויות מאוד מאוד חזקות ועוצמתיות והופכות את הבטן, אין לי מילה אחרת. נשים ששרדו את התופת ובאו לספר עליה כדי להציל חיים נוספים. בשלב מסוים ראש הממשלה שלנו אמר להן ישירות, הדברים שאתם אומרות נכנסים אל הלב ואתם תראו את ההשפעה שלהם. אז קיוויתי שהמסר הזה עבר, וקיוויתי שראש הממשלה לפחות יודיע במסיבת העיתונאים שהייתה בערב על הפסקת אש, על הפסקת ההפגזות, בראש ובראשונה לא בשביל החמאס, בשביל האנשים שלנו, בשביל הישראל, בשביל האנשים שנחטפו מבתיהם. אבל הוא לא אמר את זה, הוא אמר למעשה את ההפך, הוא אמר שרק כוח צבאי ורק המשך התקיפה והמשך התמרון יובילו לשחרור החטופים. בעיניי זה היה מסר מאוד מאכזב. קרמית, עוד רגע אנחנו נחזור אלייך, אבל אנחנו רוצים להתחבר עכשיו בנקודה הזאת אליך, גילי רומן, אח של ירדן רומן גת, שהשתתפה אתמול גם היא בפגישה הזאת. שלום לך גילי. שלום, צהריים טובים. היה לך חשוב, היה לה חשוב להשמיע שם את העדות שלה בפורום הזה מול חברי קבינט המלחמה? כן, אני חושב שהנוכחות שלה הייתה חשובה, העובדה שהיא צריכה להביא את עצמה למפגש. היא לא דיברה במפגש, זה היה כבר קשה מדי, והעדויות שנשמעו היו חזקות ביותר, אני חושב שלא היה צורך להוסיף. זה כמובן חשוב לנו, אנחנו חיים עם כובד המשקל הזה ועם הדאגה הזאת מיום שישי בבוקר כשהתפוצץ המסע ומתן והפסקנו לראות את האנשים שלנו משתחררים. אבל כשראית איך הדיון הזה התנהל, דיון שבסופו של דבר גם חלקים ממנו הוקלטו והודלפו גם חלק מהעדויות הקשות, אם היית יודע את זה בדיעבד אולי היית אומר לירדן שלא להגיע, לחכות למשהו אחר? חד משמעית, אני מאוד... כועס על עצמי אפילו שהייתי איתה, שהבאתי אותה לשם. זו הייתה חוויה לא פשוטה. אני חושב שזה היה חשוב, במיוחד לאנשים שדיברו, היה חשוב לשמוע אותם, ובכלל חשוב לפגוש את המשפחות ואת המשוחררים, אבל השוק שבו זה התנהל והחוסר סדר וחוסר כבוד שממשלת ישראל... ניהלה את זה בו. מההתחלה, מעצם העובדה שצריך להתחנן בשביל מפגש כזה, ומפגש כזה מתקיים ברגע האחרון, למרות שבפעם הקודמת הקבינט הבטיח, ראש הממשלה הבטיח באופן אישי, שזה לא ככה דברים התנהלו. כן. כן, אני... לפחות מצאו חדר גדול מספיק לכולם, זה גם דבר שכדאי להתנחם בו. כן, זה הנחמה הפעוטה שלנו, שהקבינט יודע כמה משפחות יש, ולא חושב שיש 90 משפחות שיכולות להיכנס בחדר של 90 מקומות. אבל תגיד, גילי, כשאתה והיא שומעים ביחד את העדויות האלה, העדויות המאוד מאוד קשות, אתה מרגיש שהיא, זה משפיע עליה, אתה יודע, מכניס אותה חזרה, או דווקא התחושה הזאת שיש עוד מישהו שעבר את אותה חוויה פתאום, גם משנה משהו? לצערי, התחושה הייתה קשה. לא כל הדברים שהם תיארו ירדן חוותה, חלק כן.
ולכן זה קשה גם לשמוע הדהודים של דברים שהיא מכירה, וגם לשמוע דברים שהיא לא חוותה, וליבה יוצא אליהם. מבחינתה זה גם הרבה אמפתיה, היא חזרה עם הרבה אמפתיה. כשדברים כל כך קשים נאמרים, ואז ראשי המערכת, גם אם מולכם וגם אם אחר כך במסיבת העיתונאים, מתייצבים ואומרים, אנחנו ממשיכים כרגע עם התמרון הצבאי, אנחנו נמשיך איתו, למרות שאתם מבקשים שלא לעשות את זה, אז מישהו יקשיב? אני לא חושב שזה מדויק לצייר את התמונה בצורה הזאת. אנחנו לא ביקשנו להפסיק את התמרון הקרקעי. אני חושב שאנחנו, שנשמע הכל על על הסכנות, על הקושי, על החשש שקשור בתמרון הקרקעי, אבל אנחנו לא, המשפחה שלי בוודאי לא, אבל גם אני לא חושב שזה היה הקול שנשמע בצורה, תפסיקו או תעשו כך בדיוק או תעשו אחרת. אבל כן מבקשים להימנע מההפצצות שיכולות לפגוע בחטופים. זה נכון, ואני חושב שזה היה חשוב מאוד שהקבינט ישמע את זה, ושהוא יסיק את המסקנות לגבי הדבר הזה. ראש הממשלה אמר במפורש שהוא ייקח את זה לתשומת ליבו, ושהמסר הובן. איך הוא יכול לעשות את זה? בואי, אנחנו במקרה הזה כן קטונו. אני לא אכניס את עצמי למקום מקצועי, אני בסך הכל רק רב סרן במילואים בתותחנים, אני לא יודע את כל המערך הצבאי של המטרות. אנחנו אמרנו איך הדבר נראה לצערנו מתוך עזה, ושאנחנו רוצים להאמין שהמערכת הביטחונית תיקח את זה בחשבון. אני כמובן, היה הרבה יותר חשוב לנו להגיד ושמשמעו כמה קריטי לא לחשוב שהזמן הוא לטובתנו, כמה קריטי להבין שכל יום שאנחנו לא מגיעים שוב לשולחן מסע ומתן, לא מגיעים לעסקה חדשה, לשחרור חדש, עשוי לפגוע בחטופים. אז נכון שגם צריך להיזהר צבאית, ואני מאוד מקווה שלקחו את זה ברצינות, אבל העניין פה הוא יותר עניין מדיני, הוא הרבה יותר עניין של איך הם אמורים להתנהל, ושלא יסחפו עם הנושא הצבאי, ויבינו שעדיין שחרור החטופים הוא בדרגה עליונה. גילית, תחכה עוד רגע, אני רוצה לחזור אלייך עכשיו. קרמית, היית רוצה שאם הממשלה באמת ממשיכה ככה את הלחץ הצבאי, שלפחות נציגיה יבואו, יסתכלו לכם בעיניים ויגידו, אנחנו לוקחים עכשיו את הסיכון על אחיך, על 138 חטופים שנמצאים שם, שלפחות, גם אם זו אמירה בלתי מתקבלת על הדעת, לפחות שיהיו כנים איתכם? ללא ספק. אני אגיד לך יותר מזה, לא רק שהייתי רוצה, הם גם אמרו שהם יעשו את זה. אחת השאלות שאני באופן אישי שאלתי בפגישה הקודמת של הקבינט זה, איך אתם הולכים להיות בקשר איתנו? איך אנחנו לא ניזונים מהתקשורת בקשר למה קורה, מי משוחרר, מי ברשימות, מה המתווה, מה הסיכונים? וראש הממשלה אמר לי, אנחנו נהיה בקשר, אנחנו נעמוד בקשר ישיר ורציף עם המשפחות. הדבר הזה לא קורה. אם ההחלטה של הממשלה היא כרגע מיטוט החמאס היא מטרה עליונה, ולכן אנחנו ממשיכים את ההפגזות בעזה, בבקשה תתכבדו להגיד לנו שחייהם של 138 חטופים כרגע פחות חשובים לכם. זאת תהיה אמירה קשה, זאת תהיה עבורי אמירה בלתי נסבלת, אבל אני יודע איפה אני עומדת, אני יודע מה סדרי העדיפויות של הממשלה שלי, של הקבינט המלחמה ושל המדינה שאני גרה בה, ואני יודע לעשות לעצמי החלטות האם חיי אדם חשובים פה או לא, האם חיי אדם הם ערך עליון או לא. כי אנחנו מאוד טובים בלהגיד שאצל החמאס חיי אדם הם לא בערך עליון. הם מקדשים את המוות, אנחנו מקדשים את החיים. אז תגידו לנו אתם מה קודם למה, מה כרגע יותר חשוב לכם. כי בפועל אתם אומרים שתי המטרות חשובות, כרגע אתם עובדים על מיטוט החמאס. אתם לא מייצרים לחטופים הזדמנויות לחזור. קרמית פלטי קציר, קודם כל הלוואי שיש שיפור במצבה של אמך, ושאחיך גם יחזור הביתה כמה שיותר מהר. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לך. גילי רומן, נחזור אליך. כשהפגישה הזאת מסתיימת, אתה הולך הביתה ואתה אומר לעצמך, יש כאן אנשים שעושים הכל כדי לוודא שכולם, כל ה-138, יחזרו הביתה? אני רוצה להתחיל את התשובה הזאת בדברים שקרמית הנהדרת אמרה, שאנחנו מצפים שיתייחסו לנו ברצינות. כשלא מתייחסים ברצינות, אז המסקנות שלנו שהמשפחות והחטופים לא נלקחים מספיק ברצינות. הקבינט כן הוכיח את עצמו פעם אחת, וחייבים גם להגיד את הדבר הזה, שהוא קיבל החלטה קשה והצליח להחזיר מעל 100 חטופים וחטופות, ילדים ונשים, וזה דבר שהוא חשוב ביותר. אז זה כלומר, אנחנו יודעים שהם יכולים לעשות את זה, אנחנו יודעים שהם יכולים גם לקבל החלטות קשות, והם יכולים גם להוביל לדבר הזה. איך הם עושים את זה? אנחנו מצפים שהדבר הזה ישוקף לנו בצורה ברורה, ככל שניתן לדבר איתנו, ושזה יהיה באופן מלא. אני אגיד לך מה כן מטריד אותי.
מטרידים אותי עם שני דברים. אחד, גם קרמית התייחסה עליו. אנחנו לא נקבל בשום אופן את התפיסה הזאת שנאמרת בקבינט המורחב על ידי חלק מהשרים, שאנחנו סיימנו ומצינו עם שחרור חטופים ואנחנו נחכה לסוף המלחמה. בשום פנים ואופן לא, ואני ציפיתי שראש הממשלה יגיד בצורה ברורה אתמול, שזה לא הגישה שלו, זה לא ההיגיון שלפיו הוא וזה פועל. וזה לא נאמר, הוא אומר ששחרור חטופים זה חבר דבר הכי משמעותי מבחינתו. זה נכון, אבל הוא לא דחה בצורה ברורה את האמירות שנשמעו על ידי שרים בממשלה הזאת, שרים בכירים בממשלה הזאת, שחלקם התנגדו או עמדו להתנגד לעסקה הנוכחית והיו מוכנים להשאיר את אחותי ועוד מעל 100 אנשים בשבי לטובת העניין הזה. ואני מצפה שהוא יגיד, ואני מצפה שגם יגיד שר הביטחון, אני חושב שדווקא את עמדת גנץ ואיזנקוט היא די ברורה בעניין הזה שהם לא מקבלים את העמדה הזאת. אני רוצה שכל הקבינט בצורה ברורה, במיוחד ראש הממשלה, ידחה את זה על הסף. דבר שני שמטריד אותי, ואני חייב להגיד שזה מאוד מטריד אותי, כי זה לא בדיוק היה המצב קודם, זה ההתחלה של אמרות רהב ודיבורים גבוהים ומיליטנטיים, והתחלה של מאבקי קרדיט, כשהדבר הזה מסמן לי שאולי הממשלה מתחילה לעלות על עץ גבוה מדי והיא לא תרצה אתה להתפשר. אתה מדבר על מה ששמעת במסיבת העיתונאים, או שזה גם נכון? היה ככה בפגישה אני כן. ואני? לא, גם בפגישה אני חייב להגיד שלעומת הפגישה הקודמת, שהייתה סגורה לתקשורת, הייתה ללא טלפונים, ללא מצלמות, ונעשתה יחסית בגובה העיניים עם הרבה מאוד תשובות, פה ראינו משהו אחר, ראינו משהו שהיה הרבה יותר דומה לסמי מסיבת עיתונאים, כן. עם הצהרות די... בוא נגיד שאנחנו מכירים מראש הממשלה באופי שלהם ובסגנון שלהם, ואני מכבד אותו, אבל זה לא היה העניין, וזה היה שונה מאוד מהפעם הקודמת שנפגשנו, וזה מתחיל להטריד אותי. אני לא רוצה לראות את ההצהרות הפומפוזיות, ואני לא רוצה לראות את המשחקים למצלמה, אני רוצה לראות את האמת בצורה ברורה וישרה. הוא עשה את זה קודם, ואני חושב שהוא צריך לחזור לעשות את זה גם עכשיו. גילי רומן, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. ואלה הדברים שבפגישה אומר ראש הממשלה לדוברים, למשפחות ולחטופות המשוחררות. אז הדבר הראשון ששאלתם, וזה מרומז בדברים שלכם, זאת הנחה שמקופלת בתוך הדברים, שהייתה או שיש לנו אפשרות להביא את כולם במכה. עכשיו חשוב לדעת, וחדרה יכולים לחזק את זה, שהדבר הזה לא היה קיים. מי שעצר את המתווה הזה, זה הצד השני, לא אנחנו. לא קשקוש, מה שאני אומר כאן הם עובדות ברורות. עובדות ברורות. אני אומר לכם את הדברים, אני מחבר אתכם יותר מדי, שמעתי אתכם, נעמיית לבכם, חדרה יאשרו לכם את זה. האם יש לנו מטרת עם של החזרת החטופים לתשובה? התשובה היא כן, ואנחנו עושים הכל כדי להחזיר אותם, הכל כסף, ואנחנו עושים את הכל. יש כמובן דברים שגם אתם לא הייתם מסכימים. יש התנאיות שהחמאס דורש לכם, אתם לא מסכימים, אפילו אתם. יש דברים שאנחנו לא יכולים לשים את עצמנו במקום שלכם, ויש דברים שאתם לא יכולים לשים במקום שלנו. זה דברים שהם קשורים לעתידה של המדינה, להמשך קיומה. עמיחי, אנחנו יודעים להגיד על איזה דברים ראש הממשלה מדבר, דברים שקשורים לעתידה של המדינה ולקיומה שבחמאס דורשים? הפסקת הלחימה? הפסקת הלחימה, כולם תמורת כולם. לא חסרים מה שנקרא סעיפים בדרישות של חמאס כדי לשחרר את כל החטופים כרגע, שבהחלט יכולים לגרום לנזק משמעותי לישראל, בלי לדבר על הנזק שיגרם ללחימה בחמאס. למעשה שחרור סיטונאים ומלא, זה משהו שמחיה את חמאס לגמרי. אבל בינתיים, גם למרות בקשת המשפחות, ואנחנו לא יודעים על איזושהי התקדמות, או אפילו דרך לחידוש של המגעים. לא, כרגע אין שום התקדמות, שום איזה משהו חדש. קודם כל, בישראל דורשים שהעסקה הקודמת תמולה במלואה. כלומר, שישוחררו כל אנשים בידי חמאס. בישראל אומרים, יש לחמאס מספיק נשים לשחרר פעימה נוספת, יש לו נשים שהוא מחזיק, קודם כל שישחרר אותם, ואחר כך נוכל לדבר על המתווים הנוספים. ומעבר לכך שבישראל באמת מאמינים, צריך לומר, הדברים ששמענו אתמול מנתניהו ומגלנט, זה לא סתם דברים שהם אומרים, באמת מאמינים בישראל שהמבצע הצבאי, עוצמת המבצע הצבאי בדרום הרצועה,
זה הדרך הטובה ביותר לגרום לחמאס להתגמש בדרישות שלו, כי ראינו את זה בעסקה הנוכחית. כלומר, בהתחלה הם דיברו על בין 10-15 חטופים בלבד, והנה, בסופו של דבר, סיימנו עסקת חטופים עם עם 80 ומשהו חטופים ששוחררו, ולכן בישראל באמת אומרים, זו הדרך הטובה ביותר, ולחץ צבאי זה משהו שלוקח זמן, זה לא יום אחד או יומיים, זה משהו שיכול להיות אפילו חודש לדוגמה. אומרות היום החטופות המשוחררות לנבחרי הציבור, לקבינט המלחמה, אתם אומרים שאתם יודעים איפה לא להפציץ, אבל אתם לא יודעים, כי אנחנו בעצמנו חווינו את זה וראינו את ההפצצות הישראליות שמתקדמות, גם במקומות שאנחנו היינו בהם, מעבירים את החטופים ממקום למקום. ואני רוצה לשאול אתכם, גאל שורש ואבי אריאלי, כל אחד מכם בגוף המודיעין שהוא עבד בו, האם באמת אפשר לגבש מודיעין מדויק לגבי חטופים שהם כל כך מפוזרים? אני חושב שאי אפשר לגבש מודיעין מדויק על כמות כל כך גדולה של חטופים שמפוזרים במקומות שונים. אפשר לעשות, עושים כל הזמן, אנחנו צריכים לזכור את האירוע הראשון עם אורי, כל הזמן עושים מאמצים, מגיעים, שחרור החטופים זה לא רק בעסקה, זה גם במבצעי מודיעין מאוד מאוד ערכיים וכולי. לא נגיע לכל החטופים במבצעי מודיעין, צריך להיות כאן תהליך של שילוב של זה, אבל אם אפשר עוד שני משפטים, הערה ראשונה, שיכולה להישמע הערה הזויה, אבל אני מתכוון למה שאני אומר. אם אני הייתי עכשיו שר הביטחון או ראש ממשלה, או מתאם שבויים ונעדרים וכולי, דבר ראשון שהייתי עושה, הייתי מקים לשכה באוהל, בלב כיכר החטופים, וחלק משעות היום הייתי יושב שם. זה לא נשמע הזוי בכלל. אוקיי, אז אני שמח לשמוע שאני נשמע לא הזוי, אבל אני כל כך מתכוון לזה, לשבת איתם. יש דברים שלא יכולים להיות מוקפים קהל, אבל יש המון דברים שמתנהלים באופן חשאי וכולי, אבל כל יום, אם אני הייתי המתאם, אם אני הייתי הבכיר במערכת המדינית, הייתי יושב שם באוהל, לא בונה עכשיו איזשהו מבנה מפואר, אבל אוהל בכל זאת, כי גם יורד גשם מדי פעם, מקבל שם, מקיים שם דיונים. לדעתי יש אפילו מטה שם באזור שהיו מאוד שמחים לארח, כזה מהל. הערה שנייה אמרת? נחזור אליה תכף. בבקשה. גיל. אני דווקא רוצה להתחבר ראשית לדברים של אבי אריאלי. תראו, אני חושבת שמה שאני מזהה בדברים של גילי וקרמית, זה חוסר אמון. יש פה משבר אמון מראשית ועד קצה. זה התחיל במשבר של חוסר אמון, זה נמשך בחוסר אמון, וההתנהלות של ההנהגה, מאוהל בכיכר החטופים ועד גליצ'ים קטנים ומיותרים, כמו העובדה שהם צריכים להתחנן לפגישה, כמו העובדה שמנהלים את המפגש איתם, כמו מסיבת עיתונאים, יש פה, הם לא מחמיצים הזדמנות לא לבנות את האמון הזה. ואני אומרת, יש פה מימדים רכים. כן, מקבלי ההחלטות צריכים לקבל החלטות קשות, אבל בתוך הדבר הזה אפשר להתנהל בצורה עם יותר חמלה, לא חמלה מהונדסת, כמו שאנחנו רואים פה. יותר חמלה, יותר קשב, אמפתיה, וזה חסר, ומה שהכי חמור, זה הולך, זה לא מצליח לבנות אמון, ואנחנו שומעים את זה בדברים של המשפחות, הם לא מאמינים. גם אם הדרג המדיני והצבאי אומרים דברים נכונים, לא מאמינים להם כבר. בעיה מאוד מאוד קשה, הייתי מתחילה, אפשר באוהל, צעדים, בין אישיים, הקשר הבין אישי, היחס האישי, זה פשוט מיותר, זה מיותר, זה לא במחבלים וזה לא בהפסקת אש, זה בהתנהלות אנושית. אני רוצה להבהיר, פונה למשפחות, פונה לעם, להבהיר נקודה אחת בסיסית שכולם מבינים אותה, אבל פחות מדגישים אותה. אנחנו לא מנהלים מסע ומתן, אנחנו לא נלחמים עכשיו באויב מקובל בעולם של מדינות. זה לא מלחמת ששת הימים, זה לא מלחמת יום כיפור, כן. זה גם לא מלחמת לבנון, אנחנו מתמודדים מול ארגון טרור שפועל על פי אינטרסים, ובדרך כלל זה גם אינטרסים צרים, הוא לא חושב עכשיו ארוך טווח, איך הוא יציל את עזה, איך הוא יציל את השני מיליון, איך הוא ישתלט על יהודה ושומרון, הוא חושב על עצמו, על הארגון, על המחבלים שהם חברים, על הנוח'בה, על יחיא סנוואר וכו', ולכן זה עניין של אינטרסים. הוא הפסיק את ההסכם הקודם, בגלל שהוא הבין שאנחנו הולכים איתו קדימה, ופתאום זה הפך להיות, האינטרס שלו זה יאללה, בואו ננצל את זה,
נדחוף יותר. אם ישראל עכשיו תענה בחיוב ותגיד, יאללה, הולכים עכשיו להסכם כולל, משחררים את כל האלפים שאתם רוצים, ואתם משחררים את כולם, הוא יתחיל עם זה בהתחלה, כי הוא ירגיש, הנה, אני מתחיל להרוויח. באיזשהו שלב יראה איך שאנחנו, גם כתוצאה מלחץ דעת קהל, נסחפים חזק, כן. ואז הוא יפסיק, ושוב הוא ידרוש וכו'. לכן אנחנו צריכים ליצור מצב שזה אינטרס מובהק, וזה המשך הלחימה במקביל לזה שהמטרה כן. שלנו שחרור החטופים. אז בוא נדבר על המשך הלחימה. איתי בלומנטל, אנחנו רואים את הכוחות שנמצאים כבר בח'אן יונס, קרבות קשים מאוד, גם באזור שוג'איה, גם בג'באליה. זאת אומרת, מגיעים כאן לשלב חדש, שלב שהוא הרבה יותר מאתגר עבור צה"ל. איך נערכים אליו אחרת? כן, השלב הזה שאנחנו נכנסים אליו הוא שלב הרבה יותר משמעותי. זה מתחבר מאוד גם לחשש של המשפחות. רק במהלך הלילה חיל האוויר תקף יותר מ-250 יעדים בתוך הרצועה. שמענו עדויות של חטופים על כך שהם שמעו תקיפות ממש קרוב אליהם. הפעילות הזאת נמשכת והמשפחות דואגות. נגיד רגע מה קורה בקרקע. היום גדוד 50 של חטיבת הנחל הגיע לאחד ממצבורי הנשק המשמעותיים ביותר שנמצאו עד עכשיו במהלך החיפושים, במהלך הלחימה. זה קורה בצפון הרצועה. יתרו שם מאות רקטות ארוכות טווח, פצצות מרגמה ועוד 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 ועוד. גם הפעם זה היה ליד בית ספר וליד מרפאה, כלומר חמאס משתמש עוד פעם בדברים האזרחיים, ההומניטריים, כדי להסליק שם הרבה מאוד אמצעי לחימה. ובמהלך השעות האחרונות הלחימה מתגברת משמעותית, צריך להגיד, בצפון הרצועה, אזור סוג'איה ואזור ג'באליה, עדיין המרחב הזה לא תואר לחלוטין. יש שם כוחות וכרגע מבצעים סריקות בתוך השטח בח'אן יונס. ח'אן יונס אולי זה המעוז אולי המשמעותי ביותר של חמאס. היה מודיעין לפני כמה שבועות על כך שיחיא סינואר עצמו נמצא בח'אן יונס. סביר להניח שלא בבית שלו שמחתרים לפי הדיווחים. סביר להניח שהוא לא שם, סביר להניח שהוא כנראה מתחת לאדמה. כן, צריך להבין שח'אן יונס זה מרכז כובד משמעותי מאוד של חמאס בעזה, שהחל התמרון הקרקעי בצפון. הערכות מדברות על כך שרוב הבכירים נמלטו לח'אן יונס גם מעזה וגם מהשכונות הצפוניות, וכולם כרגע שם. עכשיו צהל כבר נכנס בצורה מאוד מאוד גדולה, זה קרה אתמול, הייתה הונאה בלילה הקודם, נכנסו, כבר הגיעו ממש לפעתי ח'אן יונס, נמצאים כבר במרכז העיר עצמה, יש אפילו דיווחים שהם כבר מקיפים את ביתו של יחיא סינואר, הוא לא בבית, אבל כל בתי הבכירים בעזה צריך להבין, הם כנראה מחוברים באיזושהי מערכת תת-קרקעית, אולי עם מפקדות, אולי עם מקומות לברוח, כן. ולכן יש משמעות להיות שם, לעשות צריקות ולחפש. יש גם חילופי שהיו יותר מוקדם גם באזור הזה, אזור בני סואלה, גם שם באזור, והעוצמה של הקרבות ביממה האחרונה הם קרבות עזים מאוד, חילופי אש, עדיין הרבה מאוד מחבלים. נגיד לסיום מאיה, על פי הערכות כרגע, מתחילת המלחמה, חוסלו מעל 6,000 מחבלים, זו כמות רבה מאוד, כך על פי גורמי צבא, אבל עדיין יש עוד כמעט עוד 20,000 פעילי חמאס ברצועה, כך שהמספרים עדיין גבוהים והפעילות הזאת נמשכת. וצפויים להמשיך לגדול ככל שהלחימה הזאת כן, תתקדם, אבל עמיחי... צריך לזכור שבתוך הכמות הגדולה הזו יש לנו 20 מגדים שחוסלו וגם כמה מחטים, זאת אומרת, נכון שנשארו עוד כמה אלפים, אבל הבלגן הגדול שקורה היום בחמאס, זה בגלל שהפיקוד הבכיר הולך ומתחסל. אבל עדיין הפיקוד הבכיר, השמות הגדולים עוד מחכים להם. השמות הגדולים, אבל כדי לדבר עם הקטנים הקטנים, הם צריכים גורמי ביניים של מחטים מגדים, הגורמי ביניים האלה הולכים ומתחסלים, למעלה מ-20 מגדים חוסלו. קצר בתקשורת. כן. וזה לא... רואים את זה. צריכים להגיד, מגד של חמאס ומפקד חטיבה של חמאס, זה הרבה יותר משמעותי ממה שאנחנו מכירים בצהל. למשל, מחט הוא כמו אלוף פיקוד. כלומר, אותו אנדור שחוסל בתחילת המלחמה, יש שם פגיעה משמעותית ביכולת של הפיקוד ושליטה, אבל עדיין הכוחות הטקטיים ברמה הנמוכה ביותר, עדיין יש להם יכולת, עדיין הם יוצאים, עדיין הם נלחמים, כן. עדיין משגרים רקטות, אנחנו רואים את זה גם... אבל בינתיים האמריקאים כבר מתחילים לדחוק, עמיחי, דיברנו על זה קצת קודם, איך ישראל הולכת להגיב ביום שבו יגיעו מוושינגטון ויאמרו, זהו, נגמר הזמן. אני חושב שקודם כל צריך להניח שגם ישראל לא מתכננת פה משהו באינטנסיביות כזאת, כמו שאנחנו רואים בימים האחרונים בדרום הרצועה, שזה יימשך חודשים על גבי חודשים. בסוף, קודם כל צריך להזכיר, אנחנו כבר חודשיים בתוך המלחמה הזאת. יש משק, יש חיילי מילואים, יש שלל דברים בפן האזרחי. אבל יש מי שבמערכת הביטחון מדבר על שנה. לא, צריך להבין שגם מערכת הביטחון מדברים על
המבצע הגדול והמבצע שיבוא אחריו. כלומר, המבצע הגדול, אף אחד לדעתי, איתי מעריך יודע יותר טוב ממני, לא מדבר על כך שהוא באמת יהיה חצי שנה, ארבעה חודשים, אולי אפילו לא שלושה חודשים. כלומר, כנראה הפער בין ישראל לבין ארצות הברית, בלוחות זמנים בנוגע לאותו מבצע גדול שאנחנו רואים כרגע, זה כנראה לא פער כזה גדול כמו שזה נדמה לנו. יש פה עניין, אני חושבת שאתה מדבר על עצימות. מה שאנחנו מדברים זה על עצימות וזמן. בנקודת הזמן הזו, העצימות היא מאוד גבוהה, יש ריכוז מאמצי מאוד משמעותי. מה שמסתמן זה שבאיזשהו רגע תרד העצימות, אבל למשך הזמן נתארך, יצטרכו לעבור סמטה, סמטה. גם בישראל מודים אגב שהעצימות הנמוכה הזאת תהיה לאורך זמן. הערכות מדברות על שנה, שלושה חודשים של עצימות גבוהה מאוד, בדומה למה שאנחנו רואים עכשיו, ועוד מספר חודשים, אולי חצי שנה קצת יותר, של פשיטות ממוקדות, כלומר של הגעה וסריקות, דברים כאלה, אבל עצימות הרבה יותר נמוכה. רק צריך לומר כמובן שינואר זה חודש הפריימריז בארצות הברית, מתחילה עונת הבחירות בארצות הברית, גם הפריימריז הרפובליקנים, פחת הפריימריז הדמוקרטים, אגב, יש קצת יותר זמן, כי זה לקראת סוף חודש ינואר, אבל סביר מאוד להניח... שזה חלק מהעניין. שוב, אף אחד לא הגיע לי את זה בצורה כזו, אבל סביר להניח שאף אחד לא רוצה שהתמונות מעזה בעצימות כזו, כן. יזלגו לתוך מערכת הבחירות של ג'ו ביידן. עוד מילה עליו. ולכן האמריקנים בעצם נותנים לישראל כמה שבועות, האם יהיה איזה פטיש או משהו שידפקו על השולחן? זה כבר אני לא יודע, צריך לראות אם זה יקרה. נחזור עכשיו לאחד ממחדלי השבעה באוקטובר. משפחותיהן של התצפיתניות ששירתו בנחל עוז קיבלו תחקיר ראשוני על המחדל שהותיר אותן לבד בחמל מול מחבלים רבים וחמושים. יגאל כהן, אבא של הדר, זכרה לברכה, סיפר על הממצאים הראשונים שהוא קיבל והגיעו אליו. קודם כל, הם הסבירו שכן היה מחדל, וברור שהם יגידו את זה, כי היה מחדל על הקטע של המיגונית. הם אמרו את המשפט הזה? היה מחדל? כן. ברור. כן, לא, אתה יודע... הם לא מתנערים. הם לא נכנסו לפרטים שלא הקשיבו לבנות. אוקיי. הבינו שיש מחדל שגרם לתוצאה, והתוצאה הנוראית הזו היא בעקבות משהו שהיה. הם לא אמרו את זה במילים ש... התצפיתניות דיווחו ולא שמעו בקולם. ואיתנו היה לשל אבא של רוני, זכרה לברכה. שלום לך. שלום, איה. בעצם גם אתה כבר מקבל ממצאים ראשונים של התחקיר, של מה שקרה שם? אז אנחנו קיבלנו ביום שני, שלשום בערב, אחר הצהריים, הגיעו אלינו נציגים של צה"ל. זה לא תחקיר, בואי נשים את הדברים על השולחן. זה מסקנות פנימיות של האירוע בנחל עוז מטעם החיל. בסדר? אז זה לא תחקיר. וגם את זה צריך להגיד. יש שם משהו ששמעת שהפתיע אותך, שלא ידעת קודם? אז אני אשתף אותך שבערך את ה-92-93% מכל הממצאים שהציגו בפנינו כבר ידעתי. להפך אני אגיד. שנשארו לי עדיין שאלות פתוחות, שגם לאותה קצינה שהגיעה אלינו לא היו את התשובות. מה השאלה הכי חשובה מבחינתך? מה כרגע משאיר אותך ער בלילה? איפה מצאו את רוני? הנה, אמרתי לך את השאלה הזאת. איפה מצאו אותה? אף אחד לא יודע להגיד, אף אחד לא יודע להצביע עד הרגע הזה. את הסדר הכרונולוגי של כל האירוע המזווי הזה אני ידעתי כמעט לפרטי פרטים במה שנקרא מהלך מזמר יחד איתה, אבל בסוף בסוף אם אנחנו מזקקים את כל המפגש הזה בינינו, אז גם היא לא ידעה להצביע איפה מצאו את רוני. אני עד הרגע הזה לא מבין מה קרה שם באותו חמל. אני עד הרגע הזה לא מבין למה אף אחד לא השכיל להבין שפשוט צריך לקחת את הבנות התאורות האלה, להמיס אותם על המר ולהעיף את ההמר מהבסיס כבר ב-6.23. את יודעת מה היה? עוד לפני 6.23.
את יודעת מה? עוד הרבה לפני 6:23, ואני מדבר על כבר שעות הלילה המוקדמות, קרי סביב 11:50, שהתחילו כל ההקפצות של אותם קצינים בכירים שהגיעו מהבתים שלהם עד לרמה של מחד גזרה צפונית שהגיע מהבית שלו בטבריה. אז אתה אבל מרגיש שאתה אומר שזה עוד לא תחקיר וזה עוד רחוק מלענות לך על השאלות, אבל אולי זה שמגיעים, שמדברים, שאומרים 1, 2, 3 אנחנו כן יודעים, 4, 5 עדיין לא, זה אומר שהם לפחות רציניים בעניין הסקת מסקנות כאן, מיצוי הצדק? מי רציני? הצבא? מי רציני? מי זה הצבא? מי שעשה את המסקנות האלה, מי שעשה את התחקיר, אבל מאיה, לא מדובר בתחקיר, הוא גם מוגדר בצהל לא כתחקיר, אלא מסקנות על האירוע עצמו. אז אם אנחנו צריכים להיות מדויקים, אז בואי נהיה מדויקים עד הסוף. אז אנחנו משתמשים במילה תחקיר, וגם בצהל זה לא מתיישב יחד עם המילה תחקיר. אבל לא משנה, בואי נשים את זה בצד, זה אולי סמנטיקה. אבל אולי זה שהם מוכיחים לך שהם לא מנסים לטייח את זה, הפגישות האלה? תראי, בסוף אני נשארתי עם השאלות הפתוחות. בסוף לי יש את אותן שאלות שעדיין לצבא אין את התשובות עצמן. אז גם את זה צריך להגיד. וקשה לי עם זה, באמת קשה לי עם זה. אייל אשל, אתה לא תפסיק, ואנחנו לא תפסיק, עד שתקבל את כל התשובות שמגיעות לך, ואנחנו כמובן נמשיך לעקוב גם אמשיך, אחרי החקירה. אני אמשיך, כן. כי בסוף מדובר פה על תצפיתניות וסמבציות שהיו בתוך החמל, הם לא היו לוחמות, הם שרתו בקו הראשון, הנשק שלהם הייתה מצלמה, כמו שאני ואת עכשיו יושבים באולפן, אבל הם היו בקרב ללא נשק. ושכל העולם ידע את זה. כי הפשלה והמחדל ורמת ההפקרות זועקים לשמיים, בערך כמו הזעקות שבר שלהן בשניות האחרונות שהם נשמו את נשמתם בתוך החמל, כי את זה כן דאגו להגיד לי בתחקיר עצמו. וכמה שזה מזוויע, וכמה שזה מזעזע, אז הם בכו את הבכי האחרון שלהם בחמל, הבנות התאורות האלה, ואף אחד לא הגיע להציל אותם. אף אחד. ושגם אף אחד לא יספר סיפורים. ואני מוכן לעמוד מול כל קצין בכיר באשר הוא בצהל, כדי להגיד לו את זה בפנים. את יודעת מה? להטיח לו את זה בפנים. יאללה. רמת המחדל היא כל כך גדולה וזועקת לשמיים, שגם את זה צריך להגיד. אייל אשל, תודה רבה לך. תודה, מאיה. מדברים על חוסר אמון, אז הנה חוסר אמון. אני את שרון ואייל פגשתי בנסיבות העצובות האלה, ואני חייבת להגיד לכם, שרון ואייל אשל מנהלים תחקיר 61 יום. 34 ימים הם ניהלו תחקיר על גורלה של ביתם. הם התבשרו רק ביום ה-34 מה עלה בגורל ביתם. למרבה הצער הסתבר שהיא נרצחה באירוע הזה. אייל הצליח להגיע לדברים הרבה לפני כל תחקור, כל ניסיון להבין. וכפי שאמרת ובצדק, יש פה פגיעים, סדקים, קראים של חוסר אמון. אני מקווה שיעשה תחקיר מעמיק, לפחות כמו ששרון ואייל עושים, ונבין מה קרה שהוביל למחדל הענק הזה. תראו, במוצב נחל עוז היה מחדל של ממש, כלומר, אנחנו כן יודעים להגיד את העובדות, הן לא מחדשות יותר מדי, אבל בסופו של דבר ההורים רוצים שיהיה נציג שייתן להם תשובות, יש הרבה מאוד שאלות. באותו בוקר ארור, ב-7 באוקטובר, נכנסו לשם עשרות מחבלים, כאשר בתוך המוצב עצמו, יותר נכון במיגונית, אחרי שהמחבלים התחילו להגיע וכבר היה התראות של רקטות, היו עשרות בנות שנכנסו לתוך אותה מיגונית, בפנים היו תצפיתניות, סמבציות, כמו שנאמר, בלונאים, וגם במוצב עצמו היו לוחמים מגולני. בסופו של דבר אנחנו כן יודעים להגיד שמחבלים שם ממש הפכו את המיגונית למלכודת מוות. הם זרקו שם רימונים וירו בפנים, היו כמה
כמה תצפיתניות שעוד הצליחו לברוח משם אחרי הירי, אבל המחבלים הארורים ירו במי שניסה, מי שניסתה לברוח לחדר, ובאמת היה אירוע מאוד מאוד קשה. אז לפחות כרגע בצהל, בצורה הרשמית, אומרים, עדיין אנחנו לא מבצעים תחקירים, אנחנו כרגע עוסקים במלחמה, בלחימה עצמה, אבל זה משהו ראשוני שמגיע, אני מאמין, בעקבות לחץ של ההורים, שלא מחכים לצהל, הם התחילו, הקימו קבוצה ביחד, ואוספים את הפרטים לבינם לבין עצמם. הורים שהבינו כנראה אבי שכשהבנות מטריות ולא מקשיבים, אז אולי כדי, גם כדי להבין מה קרה להן, יהיה צריך לעשות את זה לבד ולא לחכות שמישהו יקשיב או שמישהו יסיק את המסקנות. אנחנו צריכים לעשות הבחנה בין תחקור לבין תחקיר לבין חקירה. זה שלוש רמות שונות של ירידה לעומק. מה שחשוב כרגע זה הרבה מעבר להבין מה קרה באותו זמן. זה יותר לוודא שהתצפיתניות שיושבות עכשיו בנחל עוז? אלה שיושבות עכשיו. אני אבא לשלושה מגויסים, בת במודיעין ושני בנים לוחמים, שגויסו למלחמה. לא הייתי רואה, הבת שלי בהתחלה גויסה לצפון, ואני כל הזמן חששתי, היא לא לוחמת, היא כל החיים שלה המקצועיים הייתה ב-8200. עכשיו היא גויסה פעם נוספת ליחידה המקורית שלה, אז אני פחות דואג. צריך לזכור את אלה שהם עכשיו משרתות, ואת אלה שישרתו מחר. את כל לעומק ולהבין ולהסיק מסקנות וכולי, צריך לעשות את זה באמת כשכולם נמצאים ופנויים לזה, וזה יגיע הזמן ש... אני מצטרפת לדברים של אבי, אני חושבת, אני אמרתי את זה כבר מהימים הראשונים של המלחמה, שצריך לתחקר את מה שיש לו השלכה והשפעה לניהול המערכה הנוכחית. זה האירוע, מהיבטים מודיעיניים ועד היבטים מבצעיים. אנחנו נצא עכשיו להפסקה של שתי דקות, ואז נהיה עם השימוע לראשי אוניברסיטאות היוקרה בקונגרס האמריקני, והניסיון המחפיר של הבחירות שם, הנשיאות, להתחמק משאלה פשוטה, האם קריאה לרצח יהודים עוברת על הקוד האתי של הקמפוס? וגם החומוסייה הביתית מסדרות שנוסדה כדי לחבר בין תושבי העוטף, נהרסה בשבעה באוקטובר, ועכשיו בסכנת סגירה, נהיה עם המייסד של חומוס של טחינה על קרב ההישרדות שלו. קיבלתי אקדח. מה לי ולאקדח? כמות הפעמים שאני יצאתי ממסעדה ומלצרית יצאה אחריי עם אקדח, זה שלכם? כאשר אקדח בקערה של הנאצ'ו, זה נהיה כזה מאבטחים שאותי, יש לך אקדח? ואני כזה, פאק, יש לי אקדח. סיירת פאנץ', הערב, אחרי מה שתגידו. אנחנו כאן. את המספרים של המטרות, 400 מטרות בעזה. אתה יודע, אנחנו אומרים שני יהודים, שלוש דעות. ארבע פלסטינים, 10 מטרות. הבנתי שסינואר חזר לחאן יונס, שהוא משם במקור. ידעת שהוא חאן יונסי? הוא חאן יונסי? הוא חאן יונסי. וזה מה זה עצוב לראות מישהו חוזר למנהרה של ההורים בגיל זה. אוקיי, חבר'ה, בואו איתי. יש הפתעה שאני רוצה את כל זה לשתף אתכם בזמן. בכל שני וחמישי. כל הקונספט הזה של יום כבר נשכח לי. יש רק מקום אחד. שאליו כל הכוכבים מגיעים. שלום, שלום. כולם. לא באמת? כולם. הנשיא ביידן בדרכו אלינו. מתי? בכל שני וחמישי. חבר'ה! בואו. זהו זה וחברים. באים להרים את המורל. הם רק לא יודעים! מה אני מכין להם? איזה בומור תחתך! ואתה עד הכולה על השלט התתך! זהו זה וכן אחרת. מחר, אחרי החדשות, אנחנו כאן. חזרנו לפני 13 שנה, נפתחה חומוסייה אחת בסדרות שהפכה מהר מאוד למרכז חברתי, לתושבים בעוטף, לחיילים באזור. העסק התרחב לסניפים נוספים, אבל עכשיו, 7 באוקטובר, הכל השתנה, והם יוצאים למאבק כדי להחזיר את החומוס בסדרות לפעילות. אנחנו עם תומר עדס, המייסד והבעלים השותף של החומוס של טחינה. שלום לך. שלום, שלום. בעצם כל הרעיון של החומוסייה התחיל כדי לתת לתושבי העוטף, לכם, מקום לשבת ולהירגע. לגמרי. החומוס התחיל כמקום שיגיעו אליו אנשים מכל מיני אספקטים של האוכלוסייה, סדרותים, חיילים, קיבוצניקים, מושבניקים, מקום בילוי לכולם.
מקום של אהבת חינם וקבלת האחר, וגם אוכל טעים בריא ומזין במחיר טוב. סניף שדרות היה הסניף הראשון שלכם, נכון? נכון. וספר לי מה משתנה בעצם בשבעה באוקטובר בהקשר של הסניף הזה? בשבעה באוקטובר הסניף חדל מלהתקיים. בעצם הפך למגנן של האירועים במשטרת שדרות, מאחר והוא מאוד קרוב למשטרה. ומאז הוא סגור הסניף. יש לנו גם בית קפה בהקמה בסינמטק שדרות שנפרץ ונבזז. וזהו, מאז אין לנו פרנסה בשדרות, העובדים שלנו גויסו בצו 8, חלקם, רובם הגדול פונה בעצם, וזהו. תומר, גם אתה תושב כפר עזה, השותף שלך היה עסוק בכלל בלהיאבק על זה שההורים שלו יחזרו מהשבי, עדיין עסוק בזה, אבא שלו עדיין שם. אני מניחה שגם לכם לא באמת היה רגע להבין אפילו מה עולה, מה יעלה בגורלה של החומוסייה ומה עושים הלאה. נכון מאוד, אני הייתי 36 שעות עם משפחתי בממד, חולצנו אחרונים מבין החיים מכפר עזה. שי השותף שלי גם היה בממד, ואביו באמת עוד לא חזר, אמו שוחררה מהשבי, תודה לאל. ולשמחתנו עובדים נהדרים וטובים וחמודים שלנו, פתחו הדסטארט עבור החומוס, שבינתיים ממשיך לשלם משכורות לכולם, למפונים ולמגויסים. ויש לנו הדסטארט שנקרא גרגר של תקווה, שאנשים יכולים לתרום, ואנחנו עושים מזה אוכל לחיילים, לפלוגות הלוחמות וכוחות הביטחון. אז גם אנחנו מרוויחים בעצם מזה שאנחנו יכולים להיות בעשייה מהסניפים שלנו בירושלים ובאר שבע, וגם יכולים לשרוד את התקופה הקשה הזאת. אתה מאמין אבל שבעזרת ההדסטארט הזה, עם העזרה והתמיכה שתקבלו מסביב, תוכלו לפתוח בקרוב שוב את הסניף מחדש אולי? אני מאוד רוצה להאמין, זאת המטרה. אנחנו רק רוצים לפתוח ולעבוד ולעשות חומוס ולא מלחמה. זה המהות שלנו, להרח ולהכיל ולעשות טוב. מה המשמעות של החומוסייה הזאת תהיה בשבילך באופן אישי? למה לך חשוב לראות אותה חוזרת ועובדת שוב? מה זה יסמן? מעבר לזה שזה הפרנסה שלי, זה ההזדמנות שלי לגעת באנשים ולהתחבר לאנשים ולחבר אנשים. ומאוד הייתי שמח שתחזור לעבוד. תומר, כן, שתחזרו לנגב, לארח, לשמוח יחד גם בשדרות וכמה שיותר מהר. תודה רבה לך. תודה רבה, תודה על הכל. גרגר של תקווה, חומוס של טחינה. תודה. נעבור עכשיו צפונה, גם היום נמשכים חילופי הירי בגבול הצפון, ואנחנו עם חן ביאר מהחמל של המועצה המקומית שלומי. נכון, בהחלט, עוד יום של חילופי אש, יום עם תקריות כאן באזור הגבול, ואנחנו עם אחד היישובים הקרובים ביותר לגבול, היישוב שלומי, זה החמל של המועצה המקומית. יוסף לוצ'י, מנכ"ל המועצה, שלום. שלום וברכה. קודם כל, תאר קצת את העבודה שנעשית כאן מהמקום הזה. מהמקום הזה אנחנו למעשה מנהלים את הרשות בארבעה מקומות שונים. יש 700 איש שנשארו פה בשלומי. 700 מתוך כמה? 700 מתוך סדר גודל של 8.5, 8,500, וכל היתר מפוזרים בהרבה מאוד מלונות, כ-5,000 איש נמצאים במלונות בירושלים, חיפה וטבריה, והיתר פונו באופן עצמאי. כאשר בתוך סדר גודל של שבועיים שלושה, היינו צריכים לארגן להם גם את הנושא של הפגה וגם את הנושא של חינוך, ולמעשה רוב ילדי שלומי משולבים במערכות חינוך מחוץ ליישוב. עוד מעט נדבר על האתגר הזה, אבל בעצם האזור הזה שהוא גם מרחב מוגן, אתם מנהלים את המועצה בימים האלה. אנחנו מנהלים את המועצה, קודם כל אנחנו התכוננו לאירוע הזה הרבה זמן מראש, עם הרבה מאוד תרגילים, אנחנו מסונכנים עם הצבא בצורה טובה מאוד, יש פה הרבה מאוד כוחות צבא שלמעשה שומרים על היישוב עכשיו ברגע שהתושבים לא נמצאים בו, ואנחנו מסייעים להם גם במה שאנחנו יכולים, עם מצלמות, עם מקומות לשהייה ארוכה, ועוזרים כמה שאפשר. אתה יודע, אנחנו נמצאים פה בעצם, בימים יש פה תקריות, גם ירי שמבוצע מעבר למוצב שנמצא על הרכס מעליכם, גם ראינו לצערי נפילות בתוך היישוב עצמו, תקריות כמעט יומיומיות כאן בשלומי.
הגזרה לא שקטה למעשה מאז שהתחילו האירועים. ברגע שיורים על המוצא פה למעלה כמעט כל יום, לשמחתנו זה לא מפעיל תמיד את האזעקות כאן, כי יש את ההפרדה בין המוצב הצהלי לבין היישוב, אבל אין ספק שזה מאוד מאוד מאתגר להישאר כאן. יש פה כל היום וכל הלילה הרבה מאוד רעשים של יציאות וירי של כוחותינו, ולמי שלא מורגל בזה זה עניין מאוד מאוד מאתגר, וזאת הסיבה שרוב התושבים לא נמצאים פה. תן לנו איזשהו מושג מה זה אומר לדאוג לתושבים שנמצאים כרגע מפוזרים בבתי מלון ב4-5 ערים שונות, 4-5 ערים. קודם כל אנחנו מועצה לא גדולה, אין הרבה מאוד אנשים שעובדים במועצה, זה כמה עשרות בודדות, וברגע שאנחנו צריכים לחלק את הכוח שלנו לכל כך הרבה מקומות, ב-27 מלונות וב-3 ערים שונות, אז אין לנו כל כך הרבה אנשים שעושים את זה בכל מקום, לכן העומס על האנשים הוא מאוד מאוד גדול. יש הרבה מאוד הצטרפות של תושבים שנרתמו ומה שנקרא גילו יוזמה ורוח אחריות ומסייעים גם לעובדי המועצה במלונות, וכמובן קליטה טובה מאוד של שלושת הרשויות המרכזיות שקלטו אותנו בטבריה, ירושלים וחיפה, שעושים איתנו עבודה טובה ומנסים לצמצם או לצמצם את חוסר הנוחות עד כמה שאפשר. חזרו לכאן קצת בהפוגה שהייתה? בהפוגה חזרו לכאן קצת אנשים, בעיקר לקחת בגדי חורף ולהתרענן קצת. ההפוגה נגמרה ביום שישי בבוקר, למעשה ב-7 בבוקר נגמרה הפסקת האש, ב-3 אחר הצהריים כבר התחיל פה הירי על המוצב, וחזרנו לפחות יותר למה שהיה לפני ההפוגה. אולי טיפה פחות אירועים, אבל מבחינת ירי כוחותינו העניין הוא אותו דבר. מי אלו אותם 700 שנשארו כאן? מה משאיר אותם כאן גם ברגעים האלה? זה מגוון. יש גם אנשים מבוגרים שלא היו מוכנים להתפנות מהבתים שלהם. יש פה אנשים שמקום העבודה שלהם קרוב, הם יוצאים בבוקר לעבודה וחוזרים בערב ונשארים במרחב המוגן בבית. יש אנשים שרצו להישאר עם חיות המחמד שלהם, מעבר לעובדה שהמועצה משתדלת לדאוג לכל החתולים וחיות הרחוב שנמצאים פה, ואנחנו מספקים שירות גם למי שנמצא כאן. עשינו סקר גם עם חיילים של פיקוד העורף בימים הראשונים. אנחנו יודעים, מרבית האנשים או אלה שהודיעו לנו, אנחנו יודעים איפה הם נמצאים. אנחנו מחלקים מזון גם בסופי שבוע ומנות מנות קרות לכל השבוע שהם יכולים לחמם אותם, ומשתדלים לסייע ככל הניתן. יש פה סופרמרקטים פתוחים, בית מרקחת, שירותי קופת חולים. זה לא שהכל מושבת, הכל עובד במתכונת חירום, אנחנו מספקים את המידע לציבור ועוזרים להם כמה שאפשר. לפני שניפרד, שאלה על היום שאחרי, אתה יודע, יוצא לדבר עם לא מעט תושבים של שלומי כאלה, בעיקר שמפונים, ויש חשש מאוד גדול מהחזרה לכאן, ויש סימן שאלה מאוד גדול, האם המציאות כאן תשתנה? אם המציאות תשתנה זה לא אנחנו נחליט, זה כנראה הדרג המדיני וצהל, אנחנו לא יודעים איך הדברים יתגלגלו, היו כבר אירועים בעבר ואנשים חזרו לשגרת יומם. האירוע הזה הוא שונה בסדרי גודל מאירועים קודמים, וסביר להניח שתהליך החזרה יהיה קצת יותר מורכב וקצת יותר ארוך מהפעמים הקודמות, אבל בסוף זה ייגמר ויחזרו לפה, אין לי ספק, המצב ישתפר. תודה רבה, בהצלחה לכם. כן, זו התמונה, מאיה, כאן בשלומי בחמל של המועצה המקומית, השידור בחזרה אלייך. תודה רבה, חן. יסמין פורטי, אחת משתי הנשים היחידות ששרדו את הטבח בבארי והוחזקה במשך שעות כבת ערובה על ידי עשרות מחבלים. במהלך החזקתה היא גם שימשה כמתווכת עם כוחות המשטרה, והערב היא חוזרת עם צוות זמן אמת בפעם הראשונה למקום שבו זה קרה. הנה קטע מהכתבה שתשודר בחדשות הערב. שם שירז. שלום שירז, מדברת יסמין, אני נמצאת פה בקיבוץ בארי עם 50 בני ערובה. את כרגע לידם, ליד המחבלים? כן, כן, לידי. إذا بتيح بتحصل تفصل واحد من الرمعاي هان 50 نفر كله أطلع من البئري إذا ما كان متخطف كلمتش الجيش أقولت يأمن طريق ممر آمن لخروج الرهائن لغزة 50 نفر راح يتم قتلهم جميعا
אז זהו, השעה עכשיו היא 4, ואנחנו רואים את האזעקות שמתחדשות באזור באר שבע ובפזורה הבדואית. איתי בלומנטל, עדכון שלך. כן, זה התראה שמגיעה ממש עכשיו, ירי, לפחות כרגע הוא נראה ירי רחוק לכיוון באר שבע, וגם למקומות בפזורה. עומר, לקיה, אנחנו רואים גם כן במסגרת האזעקות האלה. אבו תלול, לקיה, כן, תל שבע, אנחנו בשלב הזה לא יודעים עדיין להגיד מה תוצאות הירי. זה אירוע שקורה ממש עכשיו, אז אולי הכי חשוב גם שיצא מסר מאיתנו, כל מי שגר באזור, במידה ויש ממד, ללכת לממד. כן. יש מקומות בפזורה ששמו להם מיגוניות כאלו זמניות להגיע לשם, וכל השאר לנהוג לפי הנחיות פיקוד העורף. אלה התמונות שמגיעות מעוטף עזה, השן שם, ואנחנו עוברים צפונה, רובי אמרשלג, אזעקות, גם בצפון ממש ברגעים אלה. נכון, אזעקה נשמעה כרגע בשטולה, אני מניח שזה עוד הפעם ניסיון לפגוע במוצבים וירי שכנראה זולג, כמו שנהגנו לקרוא לזה פעם, לעבר היישוב. אנחנו עדיין לא מקבלים דיווחים על נפגעים או נזק, אבל בשעה האחרונה היה ירי גם לעבר מוצב בסמוך לראש הנקרה בגליל המערבי. לא היו נפגעים, אותו שיגור נכשל מבחינת חיזבאללה, נפל בתוך שטח לבנון, אבל צהל תוקף בשעה הזאת בארטילריה בתוך שטח לבנון. מוקדם יותר היום היו שיגורים גם לעבר מוצב בחרמון וגם לעבר מוצב אחר בגליל המערבי באזור ערב אל-ערם, שאין נפגעים. צהל תוקף כל העת, וצהל פתח את היום הזה בשורה של תקיפות בתוך שטח לבנון, כן. גם בטנקים וגם בארטילריה וגם בעזרת כלי טייס. תודה רבה לך, רובי. אנחנו חוזרים לדרום. איציק זוארץ, אנחנו איתך, ואנחנו רואים את התמונות משמע העוטף. אפשר גם אולי, איציק, לראות את השיגורים. איציק, שומעים אותך. אתה בשידור. איי, איי, איי. מישהו שומע? אנחנו שומעים אותך. איציק, אתה בשידור. הלוואי שתוכל לשמוע גם אותנו. רק אל תקלל אם אתה לא שומע אותנו. איציק זוארץ, האם אתה איתנו? לא, יכול להיות שאם הוא לא יתחבר, רק שלא יקלל בשידור. איציק לא שומע אותנו, אנחנו רואים את התמונה, אבל שמגיעה מהמצלמה שלו ושל ארז כהן, תמונה של שיגורים ככל הנראה מהדרום לכיוון באר שבע, אזעקות נשמעות שם. נראה כמו פטריות של עירות, יש פה כמות לא קטנה של פטריות עשן, נראה כמו עירותים, 1, 2, 3, 4. עוד קשה לדעת. תשעה, אני רואה פה תשעה. כן, ועוד אחד בצד. אוקיי. ואנחנו רואים את האזעקות האלה שמתחדשות שוב בשעה עגולה, גם באזור באר שבע, דיברת מקודם על אותם מיגוניות שמציבים שם כדי לעזור לאזרחים. אני רוצה להתייחס, אנחנו דיברנו לפני חצי שעה על הנושא של חיסול בכירים. אני מזכירה שחוסל ראש המערך הרקטי, ועדיין אנחנו רואים ירי גם לטווחים ארוכים, מתוזמנים. זה לא מקרי, השעות העגולות מעבירות מסר מסוים. זה שעובר איזה פעיל ושם והולך. אז בואו טיפה נהיה יותר צנועים. גם ראינו לדעתי, איתי, אם תקן אותי אם אני טועה, שניים או שלושה אנשים תחת טייטל ראש המערך הרקטי שחוסלו בזמן המלחמה הזאת. כן, עדיין יש יכולת לבצע שיגור. אני חייב להגיד שלא בהכרח אנחנו רואים חוליות שיוצאות לשגר רקטות. לפעמים זה גם מתוזמן עם טיימרים לשעות כאלה ואחרים. זה בדיוק מה שאמרתי. כן, אז טוב, בואו ננסה לחזור רגע דרומה אליך, איציק זוארץ. איציק, שומע אותנו? שלום, מאיה, כן, אני שומע אתכם עכשיו, אני מקווה שאתם עדיין יכולים לראות בשמיים בהחלט. את מה שנותר מהירותים של מערכת כיפת ברזל. זה נראה מתח די משמעותי, 1, 2, 3, 4, אולי כמעט 10 רקטות ששוגרו, אני מניח, מדרום הרצועה לכיוון העיר באר שבע, ואנחנו באמת רואים אחרי 3 שבועות שלא היה ירי לבאר שבע, בימים האחרונים, הוא הולך ומתגבר, שני מתחים שלשום, גם אתמול, גם היום. כנראה באמת שחמאס מרגיש שצהל מתחיל לסגור עליו בדרום הרצועה, ומתחיל לראות את מאגרי הרקטות שיש לו שם לפני שהם נופלים בידיים של ישראל. יום שהוא די גדוש בירי מאיה, התחלנו בירי לאזורים שבעוטף עזה. רק נגיד שבזמן שאתה מדבר לאשקלון, עוד אזעקה בגליל העליון. כן, איציק. כן, אז הייתה גם אזעקה במועצה האזורית אשכול, נפילה שם בקיבוץ, כאמור, במועצה האזורית אשכול, פגיעה במפעל, עובד שהיה שם
על מלגזה, שומע את האזעקה, לא מספיק להגיע למרחב המוגן, וסופג רסיס, מצבו קל. לאחר מכן ראינו גם ירי לאזור אילת, גם שם כמעט חודש נהנו משקט, ועירות של מערכת החץ של טיל קרקע קרקע שכנראה שוגר מתימן. אז יש לנו יום שיש בו הרבה מאוד ירי בהרבה מאוד אזורים שלא ראינו, אליהם ירי בתקופה האחרונה. כל זה כשצהל סוגר, ממשיך לסגור על חמאס בדרום הרצועה. איציק, תודה רבה לך, אנחנו עוד נתעדכן איתך בהמשך. עכשיו לתל אביב, שרון עידן מצטרף אלינו ממתה משפחות החטופים שם. כבר עברו 24 שעות מאז אותה פגישה עם קבינט המלחמה, אבל מחכים מאוד לשמוע אם יש או צפויה להיות איזושהי התקדמות במסע ומתן. כן, וצריך לומר שבאמת ב-24 שעות האלה מאיה, אפשר לומר שמצב הרוח פה לא כל כך טוב. זאת אומרת, אנחנו רואים שהמלחמה נמשכת, אנחנו רואים את הפעימות שהיו בשבוע שעבר, ובעצם אין סוג של צפי למתי אנחנו נראה כאן למעשה אולי עוד שחרורים של חטופים. אני מזכיר, אתמול עוד לפני הפגישה עם ראש הממשלה ועם קבינט המלחמה מוציאים מכאן מכתב די חריף שאומר יש לנו אינדיקציות שחלק מהאנשים שנמצאים בשבי מצבם הולך ומדרדר באופן משמעותי, אבל זה כנראה לא מספיק. אגב, גם כמובן הידיעות שמגיעות היום על מצבה של חנה קציר בת 77 שהשתחררה כן. בפעימה הראשונה ובעצם הייתה אישה בריאה יחסית, ואומרים בני משפחתה בסכנת חיים, היא מושפזת ביחידה לטיפול נמרץ עם בעיות לב קשות שנובעות מהעובדה שהיא בעצם הורעבה בשבי, לא קיבלה מספיק מים. מילים אחרות, מצב רפואי שנגזר באופן ישיר מהמצב שבו היא הייתה, והם אומרים יש פה מעל 130 אנשים שעדיין נמצאים במצב הזה. מה היה לפני משהו כמו חצי שעה, קצת יותר, הגיע לכאן תום ניילס, מי שהיה שגריר ארצות הברית בישראל. הוא נכנס כאן למבנה שמאחורי, עלה לקומה השישית לחזק את המשפחות. הם מקיימים פגישות, כשזה בעצם מה שנמצא כאן כל הזמן ברקע. מה עוד אפשר לעשות כדי כרגע להעלות לסדר היום את העובדה שיש הרבה מאוד חטופים שעדיין לא השתחררו? גם עוזר של קמל הריס אמור להגיע לכאן מאוחר יותר היום. הייתי אומר ש... אנחנו רואים יותר ויותר מאמצים כמעט דיפלומטיים, גם עם כאלה שהם לשעברים, אבל בעלי השפעה רבה מאוד, בעיקר בארצות הברית, כדי כן. לקדם את העניין הזה. אבל אם לסכם, פחות אופטימי ממה שראינו בימים האחרונים, בוודאי מה היה בשבוע שעבר. שרון, תודה רבה לך. אנחנו עוד בהמשך נרחיב כאן על עדויות החטופים והחטופות שחזרו. נהיה גם בכנסת, שם מתחילים להצביע על התקציב המעודכן, ואיתו גם כמובן הוויכוחים על הכספים הקואליציונים. בהמשך גם השימוע לראשי האוניברסיטאות היוקרה בקונגרס האמריקני, והניסיון המחפיר של הבחירות שם להתחמק משאלה מאוד פשוטה, עם קריאה לרצח יהודים, עוברת על הקוד האתי של הקמפוס. מיד חוזרים. את המספרים של המטרות, 400 מטרות בעזה. אתה יודע, אנחנו אומרים שני יהודים, שלוש דעות. ארבע פלסטינים, 10 מטרות. הבנתי שסינואר חזר לחאן יונס, שהוא משם במקור. ידעת שהוא חאן יונסי? הוא חאן יונסי? הוא חאן יונסי. וזה מה זה עצוב לראות מישהו חוזר למנהרה של ההורים בגיל זה. יש לי ילד בכיתה ב', הוא לא היה במסגרות, לדעתי יום אחד בכל החמש שנים האחרונות. באמת, לא יודע מושגים בסיסיים, מושגים בסיסיים, עונות שנה, הוא לא יודע. אני אומרת לו, אור, איזה עונה אנחנו? אומר לי, עונה שלוש. סיירת פאנץ', הערב, אחרי מה שתגידו. אנחנו כאן. I see who you are, you are my enemy, my enemy, you are my enemy. I see who you are, you are my enemy. חסן נסראללה כבר בגיל 9 רצה להיות מנהיג של העדה השיעית בלבנון. בשאר אל-אסד מנהל מלחמת חורמה מול העם שלו. He seemed like a normal guy. אויבים בעונה חדשה ובפרק הפתיחה חמינאי שלישי אחרי החדשות בכאן 11 ובכאן בוקס. המשדר המיוחד בחסות
את האור שלנו אי אפשר לחבות. רולדין מפנקת באהבה את גיבורי המדינה. פלאפון מציגה את אייפון 15 עם 5 שנות אחריות. כן, 5 שנות אחריות. פלאפון. פנורמיקס, פתרון משולב לסגירת מרפסות באמצעות זכוכית ומסך הצללה חיצוני. קבוצת ברק. אייקון בעיצוב, במיקום, קטע אייקון גליל ים, מבית קטע גרופ. יקיר ידידיה שנקולבסקי, לוחם שריון בן 21, נפל השבוע בקרב בשכונת שוג'איה בתוך רצועת עזה. אנחנו מיד נהיה עם אביב, אבל קודם כל אנחנו קופצים לצפון לעדכון שלך רובי אמרשלה, כי אנחנו רואים בדקות האחרונות ירי במספר מוקדים. נכון, ירי לעבר כמה מוקדים. האמת שכולם פחות או יותר באותו אזור. הזקות נשמעו גם בשטולה, גם במלכיה וגם במתת. כולם במרכז הגזרה של גבול לבנון. אני עדיין לא מקבל דיווחים על נפגעים או על נזק, אבל אנחנו כן שומעים את התקיפות הארטילריות של צה"ל שמשיב אש לעבר מרחבי השיגור בלבנון. אפשר לראות מאחוריי כאן ברכס הרי נפתלי, רכס רמים, את הערפל הכבד ששורר כאן. זה מקשה גם על הפעילות של חיזבאללה בסופו של דבר. ירי טילי נונטט לדוגמה זה משהו שיותר קשה לבצע ביום כזה, אבל כמו שאנחנו רואים, ירי רקטי לא נפסק, וכמו שאנחנו רואים בדקות האחרונות, מתגבר. רובי, תודה רבה לך. הכנסת תאשר היום את העדכון לתקציב המדינה של השנה, שנת 2023, בין היתר מדברים במליאה גם על הכספים הקואליציוניים שמופנים עדיין למטרות שלא בדיוק קשורות ללחימה. זה מה שאומר שר האוצר סמוטריץ' כשהוא פותח את הדיון במליאה. אני חושב שהתקציב הזה משקף מדיניות כלכלית נכונה ומאוזנת, שיש בה מצד אחד מדיניות מרחיבה שנותנת מענה לכל הצרכים ונותנת איזשהו רשת ביטחון. אזרחי ישראל יודעים, יש מדינה בשעת צרה, אפשר להישען אחורה, מישהו מחזיק אותך. שוב, בין אם אתה ניצול, מפונה, תושב הדרום או הצפון, ובין אם אתה במרכאות סתם אזרח, שכיר, בעל עסק, עצמאי, ודאי אם אתה משרת מילואים או בן משפחה שמשרת מילואים, יש מדינה שעומדת מאחוריך. יש מדינה שעומדת מאחוריך, אומר שר האוצר, וירה שפירה, ממש בדקות אלה ההצבעה הזאת מתקיימת. כן, ממש עכשיו, כשבינתיים שר הכלכלה ניר ברקת, שכבר הודיע בקולניות, יש לומר, על התכנון שלו להיפקד מההצבעה הזאת, הוא לא נוכח, אחרי שמוקדם יותר אמר בישיבת ועדת הכלכלה את הדברים הבאים. שר הכלכלה ברקת. נשמע את הדברים של שר הכלכלה ברקת, שבו נזכיר, מתנגד לתקציב, אומר שהוא פוגע בעסקים הקטנים, שאין בו מספיק, דורש עוד 200 מיליון. הנה, בוא נשמע אותו בקולו. אני לא אתמוך בתקציב. אם לא נקבל לפחות את ה-250 מיליון שקל שאנחנו יודעים להוציא היום, שרוב הכסף הזה הולך לפריפריה, לעזור לעסקים, להציל את העסקים בדרום ובצפון, אם העסקים שלנו יקרסו, החמאס ניצח. אסור שאף אחד יקרוס. אני לא אתן לדבר כזה יד. כן, אז צריך לומר, יכולנו להגיד, הרי זה הקלאסיקה, נכון? ויכוחים בין שר הכלכלה לשר אוצר על התקציב, כששר האוצר בא ואומר, אנחנו צריכים גם אחריות, ואי אפשר רק פופוליזם. כששר הכלכלה כבר אומר שהוא מסמן את עצמו כאיזה יורש פוטנציאלי של נתניהו ביום שאחרי. נוסיף הלאה להיותו שר הכלכלה, כלכלה זה מה שפעם קראנו את המץ, בלי שכאילו דואג לבעלי העסקים, וכן, אני רואה שהתקציב המתוקן עבר בדיוק עכשיו בקריאה הראשונה, אז ברכות למעבירי התקציב. בואי נזכיר, תקציב שבמסגרתו מתווספים 30.5 מיליארד, מתוכם 17 לצורכי הצבא ועוד תוספות לצרכים שונים, בעיקר בשל המלחמה. כל שרי המחנה הממלכתי מתנגדים לתקציב הזה. ברקת לא הגיע, גלנט לא הגיע, הצבעה שמית, מקריאים אחד אחד את השמות, כך שניכר מאוד מי שבוחר שלא להגיע להצבעה הזאת. במקרה של גלנט יכול להיות ש פשוט היו לו דברים חשובים לעשות, במקרה של ברקת זה מאוד מאוד מכוון. אז ליאל אומר, השר סמוטריץ', אפשר להישבת לאחורה, לנוח, יש מדינה מאחורינו. נתניהו אומר אתמול, לא חסר כסף לאף אחד. כן, ולכן גם, את יודעת, מעניין להתייחס להתנגדות של שר הכלכלה ברקת. דיברתם על ההקשר הפוליטי של העניין, וצריך להגיד, יש מתנגדים, אמרה יערה, שרי המחנה הממלכתי הצביעו נגד השר ברקת גם, אבל
יש תהום פעורה בין שתי ההתנגדויות האלה. כי בעוד שראינו באמת מתחילת גיבוש מתווה הפיצויים את שר הכלכלה מנסה ככה לאגף מימין את שר האוצר סמוטריץ' ולצאת אביר העסקים והאיש שרוצה להיות נדיב בזמן שבאוצר קפוצים, ולכן הוא לא תומך בתקציב הזה כי הוא חושב שהוא צריך להיות מרחיב יותר, וזה הרי פופולרי להיות נדיב. הרי ששרי המחנה הממלכתי מתנגדים לתקציב בגלל הפיל העצום שנמצא בחדר, והוא הכספים הקואליציוניים, והוא העובדה שחרף העובדה שמרגע שהתחילה המלחמה הזאת, שר האוצר אמר שהם יקוצצו, שלא יהיה שקל, שלא יהיה יועד למטרות המלחמה, ויועבר במסגרת כספים קואליציוניים. הלכה למעשה, אנחנו רואות את הממשלה ממשיכה להעביר אותם גם בתקציב המעודכן, ומשום מה קיבל בטעות את הכינוי תקציב מתוקן, אבל זה עדכון של התקציב. יש הרבה אנשים שחושבים שהוא עדיין מאוד מקולקל, נוכח העובדה שהוא מעביר תקציב C של 1,700,000,000 שקלים לאברכים. אנחנו נגיד כבר, זקה רביעית לדעתי בצפון, רק בממש 15 דקות האחרונות, כן. כן, אז אנחנו מדברות על תקציב שמעביר, את יודעת, אנחנו רואות ההזקה בצפון, יש כל כך הרבה כוחות מילואים שנמצאים שם, גם בעלי עסקים אגב, כמו שברקת אומר, ומהצד השני, ממשלת ישראל ממשיכה לתגמל אנשים שאינם משרתים בצבא, ובצורה חריגה ביחס לכפי שהיה בשנים האחרונות. שמענו אתמול את השר גנץ פונה מעל הפודיום, כאילו הוא וראש הממשלה לא יכולים לדבר בחדרים סגורים. זה פופוליזם שהוא מנצל את הבמה, דווקא עכשיו כשצריך אחדות, כדי להתחיל לחרחר על כל מיני, את יודעת, שאריות של כספים שלא בדיוק זה, ואנחנו מעבירים מיליארדים ואתם מתעסקים פה בעשרות כן, מיליונים. כן, ואומר ראש הממשלה, מקפיץ שוב את הדוגמה שהוא כבר השתמש בה כמה פעמים, על לא קיצצנו באבימה ולא קיצצנו בבית לסין, אז א', שיתכבד ויוביל מדיניות, אם הוא חושב שהכסף הזה מיותר, אבל מעבר לזה, אם מסתכלים על המספרים, אז כל התקציב של כל מוסדות התרבות בישראל, מסוג התיאטראות, מגיע ל-128,000,000 שקלים, תקציב האברכים בישיבות, עשירית בערך, הוא 1,700,000,000 שקלים, את מתמטיקאית טובה לא, ממני. לא, כנראה שלא. ניסיתי, לא בטוחה שזה עבד. זה אפילו פחות מעשירית, ולכן הניסיון להסיט את הדיון הוא קצת מצחיק, יכול להיות שהוא עובד בחוגים מסוימים, אבל הוא לא ממש ממש מדייק עם העובדות. אבל לא נראה הערה שבסוף חברי המחנה הממלכתי, למרות שהם התנגדו, למרות שהם אימו, בסוף הם מצביעים עכשיו בעד? לא, שרי המחנה הממלכתי הצביעו נגד. אוקיי. אבל שוב, מה בעצם המשמעות של להצביע נגד כשאתה יודע שההצבעה תעבור ממילא? להראות שהתנגדת, אילו היו רוצים באמת לעשות מעשה, היו פורשים מהממשלה, שזה הדבר האמיתי שיכול לעשות שינוי פוליטי בשטח. כשהם נכנסו לממשלה הזאת מתוך מחשבה שאנחנו עכשיו עוצרים הכל, לא עושים פוליטיקה, מתרכזים רק במלחמה? תראי. לכאורה, אני אתן רגע את איפכא מסתברא, בסדר, לצורך הדיון. יבואו אנשי הקואליציה המקורית לפני גנץ, ויגידו, מה אתם רוצים? זה מה שהיה. אתם דורשים לשנות, כשאתם דורשים להוציא את הכספים הקואליציוניים. סטטוס קוו זה סטטוס קוו. הצטרפתם כשהיו כספים קואליציוניים. הסתנו עוד למלחמה. עוד אתם רוצים לקחת את הכספים הקואליציוניים? זו הטענה הפוליטית שנשמעת מהצד השני. בא גנץ ועושה דבר שהוא, את יודעת, מצד אחד אתמול הוא פונה בשידור חי לראש הממשלה, נכון? מסתכל עליו בסביבת העיתונאים, אולי האחרונה בעקבות זה שתהיה לשלושה יחד, ואומר לו, ראש הממשלה, אני פונה אליך, תגלה מנהיגות, עדיין לא מאוחר, לא להעביר את הכספים הקואליציוניים האלה, ומתנגד בהצבעה הזאת. מהצד השני, בואי, זו התנגדות סמלית. כן, גנץ בונה כנראה על הלחץ הציבורי ולמצב את עצמו כמי שהתנגד, כמו שהערה אומרת, הוא לא יפרק על זה את הממשלה, וגם ידענו שהוא לא מתכוון לעשות את זה. והבוקר ליאל, את מפרסמת על ההזהרה חריגה של המלל והשבק, בגלל כספים שכן צפויים לקצץ, כספים שמיועדים לחברה הערבית. נכון, אנחנו בעצם כל הבלגן שראינו בימים האחרונים סביב העדכון של תקציב 2023, הוא אם תרצי מה היה הפרומו. כי אותו דבר כן. יצטרך לעשות ביתר סט בתקציב 2024. אנחנו כבר בתחילת בועחה אמצע דצמבר, זה ברור שהמלחמה תימשך, זה ברור שההשלכות הכלכליות שלה תימשכנה, ושיהיה צורך לעשות קיצוצים משמעותיים בתקציב השנה הבאה. יש כל מיני רעיונות שרצים במשרד האוצר, ועל הרקע הזה במלל ובשבק, יודעים מול מי הם עומדים, הם שולחים אזהרה
למשרד האוצר ולמשרד לשוויון חברתי, וקוראים שלא לפגוע בתקציבי תוכניות החומש לחברה הערבית ולחברה הבדואית, ואומרים, בעצם אם תהיה פגיעה משמעותית בכספים האלה שמיועדים וגם הצליחו להגדיל את השילוב של החברה הערבית בחברה הישראלית, אם יהיה קיצוץ משמעותי בכספים האלה, זה עלול לדחוף את הערבים אזרחי ישראל לטרור, זה עלול לייצר לגיטימציה לטרור, לא את החברה הנורמטיבית, אבל את השוליים, וזה עלול לגרום לשוליים האלה להתרחב. עכשיו, בדקתי אם יש כבר אמירה מפורשת של שר האוצר סמוטריץ' שהוא הולך, את יודעת, לקצץ כליל את התוכניות האלה בשנה הבאה. בינתיים זה לא קורה מפורשות, גם לא בחדרים הסגורים, אבל בשבק ובמלל יודעים שעוד לפני המלחמה שר האוצר סמוטריץ' עיכב תקציבים לרשויות הערביות. גם במהלכה הייתה סיטואציה שבה בסופו של דבר שר הפנים ארבל נאלץ להגיד לסמוטריץ', אני מעביר כסף חרף ההתנגדות שלך על הפכה ועל חמתך, כי הרשויות הערביות גם הן נמצאות במצב חירום והן צריכות את הכסף הזה. לכן בשבק ובמלל, אם תרצי, צופים פני עתיד, מבינים שהדיון על תקציב 2024 נמצא כבר בעיצומו, ושצריך להטריע בפני מקבלי ההחלטות שהכסף הזה לתוכניות שאמורות לשפר את החינוך במגזר הערבי ואת הרווחה ואת התעסוקה, שהתוכניות האלה לא יקוצצו יותר מכפי שהן צריכות להיות מקוצצות. אומרים שם מובן שיצטרך להיות קיצוץ מסוים, כמו שצריך להיות בחלק גדול מהתקציבים האזרחיים בישראל, אבל אם מקצצים צריך להיזהר ולא לעשות את זה בדברים החיוניים להשתלבות של הערבים אזרחי ישראל בחברה שלנו. צריך לעשות זה במתינות, צריך לעשות זה שיתוף פעולה עם ראשי הרשויות הערבים, כדי חלילה לא לדחוק את הערבים אזרחי ישראל לתרחיש של שומר חומות 2 או משהו כזה. ואבי, זה באמת דאגה, אתה יודע, מסתכלים על זה, אני מניחה, גם בשבק, למרות שרואים סקרים די מעודדים על מה שקורה בחברה הערבית, רואים כמעט תמיכה מוחלטת, לפחות, לא מוחלטת, אבל יותר רוב הערבים הישראלים שתומכים בפעולות של צהל עכשיו, וחוששים שכל מהלך כזה פתאום יצית את השטח מחדש. יש כאן שני שיקולים שמנחים את השב"כ. השיקול הראשון הוא שיקול ערכי. אנחנו רוצים מדינה אחת שמאוחדת. כמעט 20% מאזרחי מדינת ישראל הם ערבים, מה שנקרא ערבים ישראלים. אנחנו ראינו במלחמה הארורה הזו שחלקם גם נחטפו, חלקם נפגעו וכולי. אנחנו רואים את החיבוק. אנחנו רואים את אותו נהג מפורסם, איך שהיא סיכן את חייו ונהג הסעות והציל כמה עשרות מהחוגגים והשמחים במסיבה שם בנובה. ולכן גם קודם כל משיקול ערכי. זה לא הזמן ובכלל לא צריך לשבת ועכשיו להגיד, אנחנו מקצצים בחברה הערבית, מקצצים בתחומים מסוימים בחברה של מדינת ישראל. שיקול שני, מהותי מאוד, זה השיקול הפרקטי של טרור. המלחמה הזו שוב מחזקת אותנו ביחד. היינו כולנו עדיין זוכרים ואפילו מרגישים את זה, עדיין חווים את זה, זה היה לא מזמן, את מה שקרה בשומר חומות. לא יכולנו להגיע למקומות מסוימים ברחבי הארץ, לא יכולנו לחצות את ואדי ערה, צהל לא יכול לחצות את ואדי ערה, הערים המעורבות וכולי. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שבמלחמה הזו חלק, גם אם זה יהיה חלק קטן, שזה יהיה מאות או אלפים בודדים יחסית לכל החברה, שלאור הקיצוצים ולאור הפרסומים של הקיצוצים ירגישו שהם מנודים, שהם יצטרפו למה שקורה במלחמה הזו. ומבחינתנו זה לא רק עזה, זה לא רק לבנון, זה לא רק יהודה ושומרון שהולכת והאיומים שם הולכים וגוברים, ואנחנו צריכים לדבר גם על זה, אלא גם בתוך ערבי ישראל. לכן השבק והמלל יוצאים בתקיפות נגד העיתוי ובכלל נגד הקיצוצים. מיה ליימברג, בת ה-17 שחזרה עם הכלבה של הבלה מהשבי, מדברת היום בפעם הראשונה, היא מתראיינת לסוכנות הידיעות רויטרס, מספרת על החוויה הקשה, אבל גם על נקודת האור שהייתה הכלבה בלה. It was difficult because, you know, all the journey to get there with her, it was, you know, an extra 4 kilos of this small cute puppy. And I also, we gave her like our leftovers so she'll eat. And she like tried to like walk around the place where we were kept, and we had to make sure she doesn't start exploring too much. But overall, she was a huge help to me. She kept me busy. She was more moral support, even though she didn't want to be. yeah, and I'm just so happy that I managed to do this journey with her. I think, honestly, if it was allowed a dog, if they would have seen her as a bot, I think they would not have let me kept her.
She was very determined to bring the dog back, and one of the expressions that she has now is about the dog is that I love you to Gaza and back. I feel fine. I was also checked in the hospital that I arrived, and I am completely fine. Mentally, well, it was quite the journey, and it was a hard experience. Currently, I feel, well, not okay, but I don't feel, you know, traumatized. I don't feel like I can't sleep, but it is a hard experience. It will take quite a while to, like, sink in. נופר, עוד עדות של מישהי שנראית דווקא לא בסדר, אבל מתאוששת לאט לאט. כן, אנחנו רואים את הילדה הזאת, בת ה-17, שהוחזקה בשבי, ואולי, אני אומרת, אנחנו מצפים מהאנשים האלה שיעמדו מול המצלמות ויספרו על חוויה כל כך קשה שהם עברו. הדברים האלה, מניסיון גם עם טראומות אחרות, הדברים האלה ודאי לא קורים, ואני מניחה שאת הדברים שהם עברו בשבי רק לדמיין, אנחנו יודעים כן על כך שהם עורבו, על כך שהם בודדו, על כך שהיו שם ניסיונות להפריד בין בני משפחה כדי לשלוט בהם, הרבה דברים מאוד מאוד קשים לילדה בת 17, ונזכיר באמת שהיא חזרה באמת עם אמא שלה גבריאלה ועם דודה שלה, אבל דוד שלה ובן הזוג של דודה שלה לא חזרו מהשבי, ואנחנו לא יודעים בדיוק מה קרה שם ואיך הם הופרדו, וכולם כמובן התעניינו וראו אותה כשהיא יוצאת מהשבי עם הכלבה בלה, וזה נתן לה הרבה מאוד חוסן, ואנחנו באמת יודעים שחטופים שהוחזקו יחד עם בני המשפחה שלהם, או כמובן במקרה שלה עם חיית המחמד, הדבר הזה נתן להם הרבה מאוד חוסן לשרוד את הימים הקשים האלה, אבל קודם כל אנחנו צריכים לשמוח שאנחנו רואים את הילדים האמיצים והחזקים האלה ששרדו את התקופה הזאת ואת הקשישים. לשמוע את העדויות הכל כך קשות ששמענו אתמול, שאנחנו גם לא שמענו את רובן, וגם לדעתי העדויות הקשות באמת לא נאמרו שם כדי לא לפגוע במשפחות, ואז לראות את התמונות האלה, זה מעבר לנס הדבר הזה. נכון, אז נגיד שגם החטופים עצמם, אני מניחה, גם שומרים על בני המשפחות שלהם, וודאי מצד אחד רוצים מאוד להיאבק על מי שעדיין שם, אבל מה שבאמת קרה להם ב-54 ימים בשבי, אנחנו נדע אולי בעוד שנים רבות, ובכל אופן, אני מניחה שלהיות שבועים בידי מחבלי חמאס זאת לא חוויה טובה ולא נעימה, אבל אני שמחה לפחות לראות אותם שווים אל החיים שלהם, עטופים בבני המשפחה, אבל נגיד המאבק הזה לא נגמר. כולם, כל החטופים שחזרו, השאירו שם מישהו מאחור. ואנחנו עדיין מחכים לשמוע מה עולה, מה עלה בגורלם של בני משפחת ביבס, ואת חוזרת עם בני משפחתם לבית שלהם בפעם הראשונה, מאז 7 באוקטובר, מאז שהם נחטפו ממנו. כן, אז אתמול, נראה לי בשעה הזאת, הייתי עדיין בניר עוז, בבית של ירדן ושירי, ובאמת קשה לתאר מה שעבר בבית הזה. הבית כולו הפוך, ואנחנו כולנו זוכרים את הפרצוף הזה של שירי, שעוטפת את הילדים, ולא מצליחה אפילו להוציא קול מהפה, ואנחנו יודעים שהיה שם מאבק אמיתי. ולא רק זה, אלא שהדבר הזה, ככל הנראה, לקח שעות ארוכות. היה שם גם מהסרטונים שפרסמו המחבלים עצמם, אנחנו רואים את המאמץ שלהם להיכנס אל הדלת, וכל הדברים האלה, גם חודשיים אחרי, אפשר לראות בבית, בגלל הקושי האמיתי של בני המשפחה להגיע למקום, לראות את מה שקרה שם. אולי באמת נראה קטע קטן מהכתבה. ג'יימי מנסה למצוא בתוך ההרס הזה את הפיל הוורוד של התינוק כפיר. אני מנסה שהיא תמצא לי את הבובה הזאת. כפיר נלקח מפה שהוא היה בן 9 חודשים, ממש בקרוב הוא כבר יהיה בן 11 חודש. כן. אני מקווה שלפחות כפיר זכה לקחת את הבובה שהוא כל כך אוהב איתו ביחד. קצת קשה למצוא איזה פה. אולי הוא זכה לקחת איזה איתו. מכאן, מהשביל המוביל לבית, תועדה לאחרונה שירי כשהיא עוטפת את ילדיה, בזמן שהמחבלים מתעדים הכל ומנסים להישמע הומנים. בסרטונים שאלו המחבלים בעצמם, מתועדים ניסיונות הפריצה בעוד בני המשפחה מסתתרים בממד.
היה לי מאוד חשוב להיכנס לפה. יש את הסרטון שמראה שאחד עולה פה על החלון. כן. ומנסה לפרוץ דרך החלון, והיה בן אדם נוסף שהגיע עם מקדחה כזאת, אם אני זוכר נכון. נכון. ועבדו פה על הידית. כן. אני רק רואה, כאילו, אני מנסה להבין מה לזזל עבר פה, כאילו, מה... כמה זה נורא זה היה, כי את יכולה לראות את הכאוס שיש פה, ואת מבינה כמה... עכשיו אני מבין את הפחד שלה בעיניים. אני מבין את הצעקה בלי קול שאמרתי לך שבסרטון, שהיא צועקת בלי להוציא קול. עכשיו את כאילו, את רואה מה קורה פה, ואת יכולה רק לדמיין. כן, אז אני אגיד שאני, כאימא, אני ראיתי שם את ה... ראיתי שם מדחום ונובימול וכל מיני דברים שמלחיצים הורים צעירים, ואני לא יכולה לדמיין את הזוג הזה ברגעים האלה, אבל אני אגיד שיצאתי משם אופטימית, בני המשפחה אומרים שהם ממשיכים במאבק, ומבחינתם שירי והילדים וירדן בחיים, אנחנו יודעים שקיבלנו עוד חיים מירדן, ומבחינתם הם ממשיכים במאבק הזה ולא נכנעים למניפולציות של חמאס, הם ממשיכים בכל הכוח, ונדמה לי שכולנו איתם. הילדים האחרונים שנשארו בעזה. עמיחי, בינתיים עדכון על כך שהערב מתכנס הקבינט המדיני-ביטחוני. נכון, הקבינט היה אמור להיות בכלל ביום ראשון, אבל בדקות האחרונות השרים בקבינט מקבלים הודעה שככל הנראה הערב תהיה ישיבת קבינט מדיני-ביטחוני. אני רק יכול להעריך למה הוא הוקדם. שוב, זו הודעה שהשרים מקבלים בדקות האחרונות. אתמול, סליחה, שלשום, בדיון בקבינט המלחמה על האפשרות להגדיל את הסיוע ההומניטרי ואת הדלק שנכנס אל תוך רצועת עזה, נתניהו סיים את הדיון וקבע שהקבינט המדיני-ביטחוני המורחב יצטרך לדון בזה. עכשיו, שוב, כמו שאמרנו מקודם, קבעו את הדיון ליום ראשון. רק מה לעשות שהבוקר פרסמנו שהאמריקנים העבירו מסר לישראל שצריך עכשיו, זו המילה, עכשיו, להגדיל את כמות הדלק שנכנס אל תוך רצועת עזה, ולכן אני יכול להעריך שזאת הסיבה שהקבינט הוקדם להערב במקום ליום ראשון הבא. תודה לך, עמיחי. אנחנו רואים את הלחצים האמריקאים שבאים לידי ביטוי עכשיו גם בדרך נוספת. הודעה של משרד החוץ האמריקני שבעצם תשלול את הוויזה ותעצור כניסה של יהודים שגרים ביהודה ושומרון והשתתפו באלימות כלפי פלסטינים. זה מה שאומרים אתמול במשרד החוץ האמריקאי. The United States will pursue visa restrictions against individuals involved in or meaningfully contributing to the undermining of peace, security or stability in the West Bank. This includes acts of violence against persons or property, as well as undue restrictions on civilians' access to essential services and basic necessities. אז אלה הדברים שנאמרים שם אתמול בלילה. עמיחי שטיין, עוד איזושהי סנקציה אמריקאית על ישראלים, דווקא בתקופה שאנחנו רואים תמיכה די בלתי מסויגת בישראל. נכון, אבל הסיפור הזה של אלימות הישראלים הקיצוניים נגד פלסטינים ביהודה ושומרון, זה משהו שמאוד מעסיק את האמריקנים. את רואה בכל שיחת טלפון, בין אם מדובר בביידן עם נתניהו, לבין אם מדובר באוסטין וגלנט או שלל הדמויות, הסוגיה הזאת מוזכרת. לאמריקנים מאוד חשוב לבוא ולומר, אנחנו גם דואגים לחיים של הפלסטינים כמו שאנחנו דואגים לחיים של הישראלים, ולכן הסוגיה הזאת מופיעה בכל שיחה. אם זאת הצעד הזה, זה בהחלט צריך לומר צעד חריג. ואגב, מה שאנחנו פחות מתייחסים אליו, זה שבהודעה האמריקנית נכתב שזה לא רק אותם ישראלים, אלא גם קרובי משפחתם יכולים להיכנס לקטגוריה הזאת. מעגל משפחתי קרוב. כלומר, כן, גם המעגל המשפחתי הקרוב יוכל להיכנס לקטגוריה הזאת. גם האמירה הזאת היא קצת... של אישור כניסה לארצות הברית. צריך לומר שזה קצת מאומעם, נכון? זאת אומרת, מה זה ישראלים שהיו מעורבים בתקיפת פלסטינים, זה רק אם הייתה הרשעה חלוטה, כאלה שנאשמו, איך זה בדיוק עובד? אין לי מושג מה הקריטריונים של האמריקנים. ישראל תמסור מידע? אין לי מושג איך זה מוגדר ברשומות של האמריקנים. אבל אגב, ראינו אתמול, צריך לומר, גם את גנץ וגם את גלנט יוצאים נגד המונח האמריקני extreme settlers. כי הם אומרים, רוב תושבי יהודה ושומרון הם אזרחים שומרי חוק, הם עושים הכל על פי חוק, וגלנט הוסיף אפילו שהוא אמר, אני חותם על צווים, ואני יודע לומר בדיוק מאיפה האנשים האלה מגיעים, ולא כולם מגיעים מיהודה ושומרון, ולכן בישראל משתמשים במונח ישראלים קיצוניים, ולא אוהבים את המושג settlers, extremist settlers. אגב, נגיד שהישראלים גם ניסו להוריד את האמריקנים מהמושג הזה, כפי שראינו אתמול בהודעה, זה לא ממש הלך, ובכל זאת זה צעד מאוד מאוד חריג. עצם העובדה שיש סנקציות על ישראלים, בכל הקשור לאלימות נגד פלסטינים, זה בכל זאת צעד מאוד חריג מצד ארצות הברית.
אני רואה פה דווקא צעד, שוב, של המבוגר האחראי באזור האמריקאים, שמבינים את הנפיצות של אזור יהודה ושומרון, בין אם זה אקט דקלרטיבי שבא ושם תמרור הזרה, ובין אם הוא יתרגם בסוף לסנקציות בפועל, עדיין יש בו אמירה, דקלרציה מאוד מאוד ברורה, מה מדאיג אותם ומה הם מצפים שיקרה. אבי. קודם כל, בהמשך לדברים, בהחלט נכון לרגע זה, זהו הכרזה, אין כאן שום פרקטיקה, אף אחד לא יודע על איזה שמות מדברים, מי ייתן להם את השמות, האם הם קראו בעיתון, בתקשורת, שם מסוים של מישהו שהורשע, או שמתייחסים לאירועים שקורים בחודשיים האחרונים. העובדה שהם אומרים את זה, צריך גם לזכור שאנחנו נמצאים ערב בחירות, זה גם משרת את הפוליטיקה הכללית, אבל הצד השני של הדברים האלה. אני אומר את זה כל הזמן, לאורך כל השנים, גם חוויתי את זה כדיפלומט בוושינגטון. המשמעות של הדברים, של מה שנקרא טרור יהודי, הם לא אמרו את המילה טרור, מדברים על פרעות וכולי, אני מדבר עכשיו על טרור, יש לזה השלכות אסטרטגיות. אני לא יודע עכשיו האם הם מתכוונים לפרקטיקה מחר זה או אחר, אבל עצם העובדה שהם מדברים על כך, שהם מכריזים על כך, צריך להבין את המשמעות של גם אם אנחנו מדברים עכשיו על כל כך הרבה מעשי טרור ביהודה ושומרון מהצד הפלסטיני, אנחנו מדברים על למעלה מ-2,100 עצורים פלסטינים של מחבלים שנעצרו בתקופה האחרונה, מתוכם 1,100 הם מחבלי חמאס. נוסיף לזה את כל המאות הרוגים, מחבלים שנהרגו וכו'. פה אנחנו מדברים על מקרים בודדים, בעיקר של פגיעה ברכוש, משריפת מכוניות וכו'. אבל להבין את ההשלכות, שבין אם זה דקלרציה ובין אם זה פרקטיקה, שזה מה שיקרה. אם קוראים, אם יהודים קמים ועושים את זה, לא רק שהמעשה הזה הוא מעשה נורא, כי זה הילדים שלנו שפוגעים, וזה לא משנה מאיפה הם באים, אם הם באים מתל אביב, או שהם באים מאיזשהו יישוב בשומרון וכו'. העובדה שהם עושים את זה, זה מעשה חמור. הצד השני, זה שיש גם נפגעים. הצד השלישי, שיש לזה השלכות אסטרטגיות. אם ארצות הברית מכריזה, גם אם היא לא תתרגם את זה לפרקטיקה, היא מכריזה, כל העולם מקשיב, אנחנו מחר נשמע את שלוש נסיעות האוניברסיטאות בארצות הברית אומרות, הנה, מה אתם רוצים? אפילו הממשל מדבר על הדברים האלה. כן, יערה. תראי, זה כמובן גם זולג לפוליטיקה הפנימית. היום, בפעם השלישית מתחילת המלחמה, שר הביטחון גלנט מוציא, חותם על צו מעצר מנהלי לתושב בנימין. אנחנו לא יכולים לספר על מה, כמובן. אדם שמתגורר בחווה סמוכה לכוכב השחר. בתגובה מוציא השר איתמר בן גביר הודעה שאומרת מישהו התבלבל, שכח מי האוהב ומי האויב. גלנט משיב לו בהודעה משלו, מי שלוקח את החוק לידיים פוגע במאמץ המלחמתי. כלומר, אחרי ששמענו את גלנט אומר אתמול במסיבת העיתונאים, לא מתנחלים קיצוניים, אני כופר בביטוי הזה, אי אפשר להחתים ציבור שלם, ברור שיש גם בתוך הממשלה מי שהוא עומד מולם וצריך להסביר מהלכים כמו צווי מעצר מנהליים. וכשבא ארצות הברית ואומרת אמירה כזאת, יש בזה כדי להחריף את העמדות של שני הצדדים באיזשהו מובן. מסתכל על זה איתמר בן גביר ואומר, אנחנו צריכים לעמוד מול האמריקאים. כן. מסתכל על זה השר גלנט ואומר, הנה, אפילו מול האמריקנים זה עושה נזק. כן, אנחנו רוצים לחזור לצפון אליך, רובי אמרשלג, ראינו בדקות בשעה האחרונה, מספר אזעקות במספר מוקדים וחילופי שנמשכים שם, רובי. לא, אז כרגע שקט יופי. כאן מבחינת תקיפות של חיזבאללה. צהל תוקף מעת לעת בירי ארטילרי לעבר מקורות השיגור. ראינו כאן מקבץ של ירי תוך כמה דקות, חמש דקות לעבר כמה וכמה יישובים. שטולה, מלכיה, מתת, מרגליות. אין נפגעים במתחים האלה, צהל תוקף בחזרה. כבישים כאן באזור הצפון עדיין חסומים, בעיקר באזור רכס רמים, וכבישים שנושקים לגבול לבנון. תודה רבה לך, רובי. הניתוק של האוניברסיטאות היוקרתיות בארצות הברית שבר הלילה שיא נוסף בשימוע בקונגרס. נשיאות האוניברסיטאות סרבו לומר שקריאה לרצח יהודים היא הטרדה או בריונות. Does calling for the genocide of Jews violate Harvard's rules of bullying and harassment? Yes or no? It can be depending on the context. What's the context? Targeted as an individual, targeted as at an individual. It's targeted at Jewish students, Jewish individuals. Do you understand your testimony is dehumanizing them? Anti-Semitic rhetoric when it and crosses into conduct. And is it anti-Semitic rhetoric? Anti-Semitic rhetoric when it crosses into conduct that amounts to bullying, harassment, intimidation, that is actionable conduct and we do take action. So the answer is yes, that calling for the genocide of Jews
violates Harvard Code of Conduct, correct? Again, it depends on the context. It does not depend on the context. The answer is yes, and this is why you should resign. These אז אלה הדברים שאומרת נשיאת הרווארד, ואנחנו עם שי לירון, סטודנטית בהרווארד. שלום לך. שלום. תשמעי, אני חושבת שבארץ מאוד הופתעו מההתחמקויות של הדיקנית שלך, אבל אותך זה לא מאוד הפתיע ששומעת את השימוע הזה. לא, אני כבר כאן חודשיים מתמודדת עם התגובה והצורך לנסות לשכנע את הקמפוס, לקחת עמדה יותר רצינית ונכונה בעיניי, עמדה שתואמת ערכים גלובליים, לא קשור ליהודים, לא יהודים, ופשוט לגנות בצורה מאוד חריפה ולעצור בצורה מאוד פרקטית את ההפגנות שבהם אנחנו רואים אלפי, לא אלפי, אבל כמה מאות סטודנטים יוצאים ואומרים בצורה בוטה, אינטיפאדה, גלובלייז אינטיפאדה, יש פתרון אחד, אינטיפאדה, רבולושן, מהפכה, הם לא, אז אותי זה לא הפתיע. אני כבר בפעם הראשונה ששמעתי את האמירות האלו בקמפוס, שלחתי אימייל לכל ההנהגה של הקמפוס ואמרתי להם, תקשיבו, זה לא הגיוני שאני בתור סטודנטית ישראלית צריכה ללכת לשיעור שלי ולראות ביארד, שזה כביכול המקום שאני גרה בו, המקום שאני חיה בו, המקום שאני סטודנטית בו, אנשים שקוראים למוות שלי. אמרתי להם, מעל 1,000 אנשים מתו בשתי אינטיפאדות האחרונות. אני מכירה מישהי שהייתה איתי בבה"ד 1 שכל המשפחה שלה נהרגה, או הרבה מהמשפחה שלה נהרגו במסעדת מקסים. ואני אומרת להם, תקשיבו, זה אמירה, זה קריאה לרצח. וכשאת אומרת להם את זה, את שולחת את המיילים, מגיבים עליהם בכלל? אז לחלק הגיבו, לחלק אמרו לי, כאילו לרוב הגיבו ואמרו לי זה בבדיקה, נושא בבדיקה. תמיד זה בבדיקה. כל הוועדה, את שומעת אותם מדברים על דברים, חצי מזה בכלל לא קרה. הם לא עשו חלק מהדברים שהם טוענים שם. כמו מה למשל? תתני לי איזה דוגמה אחת. לדוגמה, אמרנו להם שאנחנו רוצים שיטפלו בסטודנט שכביכול הרגיש שכאילו ירקו, סטודנט שירקו עליו. ביקשנו שיטפלו בזה. לא טיפלו בזה עדיין, לא קיבלנו על זה תשובה, לא קיבלנו על זה עדכון, לא קיבלנו שום מידע על זה. סטודנט יהודי שירקו עליו. לא יאומן. ואת שומעת אבל את הדברים האלה, את שומעת כאן, הם אפילו לא מדברים כאן, את יודעת, הם מדברים על הקוד האתי, אם זה כן מפר או לא מפר, והם לא יכולים לומר, אף אחת מהנסיעות שהם לא אומרת, אנחנו, לקרוא לרצח של יהודים, זאת הפרה של הקוד האתי שלנו, זה לא מקובל עלינו. כן. אפילו הייתה שם אמירה הזויה כזאת של, רק אם זה מתורגם למעשים אחר כך. כן. כן, זה די הזוי שחושבים על זה, שבאוניברסיטאות הכי טובות בעולם, לא מצליחים להגיד בצורה חד משמעית, קריאה לרצח של כל קבוצה, זה לא בא לחשבון אצלנו בקמפוס. לכו תעשו את זה במקום אחר, לא על אדמת הקמפוס. אני לא מבינה למה זה כל כך מורכב. אפשר להגיד את זה, אפשר להגיד להם לפני, אפשר לעשות טופס להפגנה. אתם רוצים לעשות הפגנה? קחו טופס, תמלאו את הטופס הזה. אתם חותמים בטופס שאתם פועלים לפי הדרישות של האוניברסיטה. תגידי, את מנסה לדבר עם חלק מהסטודנטים שמפגינים נגדך, שקוראים לאינטיפאדה? יש דרך בכלל, את יודעת, לתקשר איתם, לנסות להסתכל להם בעיניים? אני דיברתי איתם, כן. דיברתי עם כמה סטודנטים שקוראים לאינטיפאדה. יש כאלו אצלי בקמפוס. האמת שסיפור קצת לא נעים אחרי שהקרנו פה את הסרט של את ה-45 דקות של התמונות הקשות. אז במקרה נפגשתי עם מישהי שלובשת כפייה, שאני מכירה אותה לפני, והיה לי שיחה איתה, והיא אומרת לי אותה זה פוגש באופן אישי, ואני אומרת לה, למה? ספרי לי למה זה כל כך קשה לך, כי אני, כאילו יש לך משפחה שם, משהו קשה, כאילו הנחתי שהיא ערבייה כי היא עם כפייה, לא ידעתי בדיוק מאיפה היא. אומרת, לא, אני מאריזונה. אני אומרת לה, אז למה זה כל כך קשה לך? היא אומרת לי, סבא שלי היה פרידום פייטר נגד הפקיסטנים. וזה בגלל זה פוגש אותי באופן אישי. עכשיו, הניתוק הזה, זה מה שגורם לתופעה הזאת להיות כל כך רחבה. החוסר יכולת להבין את הסיטואציה הספציפית של ישראל, והכעס הזה כלפי ישראל, שהם סוף סוף מצאו, אולי אפילו כלפי יהודים,
שהם סוף סוף מצאו מקום לבטא אותו. שיילי רון, בעיניי... כן, אבל תגידי רגע, למה את נשארת? תראי, חשוב שנהיה פה, חשוב שכל יום, כל בוקר נקום ונעמוד מול האתגר הזה. אתמול יצא סקר שהראה שהכמות הפגנות הפרו-פלסטיניות הכי גדולה בהרווארד לעומת כל האוניברסיטאות, זה מאוד עצוב, אבל גם יצא באותו סקר שהכמות הפגנות פרו-ישראליות ופעילות פרו-ישראלית היא הכי גבוהה מכל הקמפוסים, וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו כל בוקר קמים ונלחמים. אנחנו הקמנו, לא נלחמים פיזית, אבל נלחמים בנרטיב הזה. אנחנו הקמנו את העמוד Survive to Tell באינסטגרם, שהגיע למעל 15 מיליון צופים וכמה אלפי, מעל 100 אלף עוקבים. אנחנו עושים כאן כמעט כל שבוע איזשהו שיעור, מביאים פרופסור, מביאים מישהו שמשפיע על דעת הקהל ומביאים אותו לדבר. אנחנו עושים המון, המון ויג'ולס, מארגנים כל מיני כנסים, מנסים בכל דרך אפשרית, מדברים עם פרופסורים, מדברים עם ההנהלה, נלחמים מול ההנהלה. אם אנחנו לא נהיה פה ולא נגיד להנהלה, שמעו, זה לא בסדר, אז אף אחד לא יעשה את זה. אז מלחמה שהיא חשובה, אולי כמעט כמו... חזקים אותך. כן, כולם פה באולפן מאוד עושים כאן תנועות ידיים כאלה, של יאללה שיילי, תני להם בראש. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה. יאיר רטינגר, כשאתה רואה את המופע הזה באמת של ניתוק, של התחמקות, זה הכל בגלל כסף קטרי שמממן אוניברסיטאות? לא, גם. אני חושב שהרבה, אנחנו עוסקים הרבה בשאלה הזאת, מה גורם לגל הזה האנטי-ישראלי, לביקורת שבאמת חורגת מהרבה מעבר לביקורת, האם זה הטיק טוק והכסף הסיני, האם זה הכסף הקטרי, בלי שום ספק, גם וגם וגם דור הזי שהוא באמת אין לו שום מושג, הוא יכול להיות מאריזונה ואין לו שום מושג, ולא בטוח שבכלל אכפת לו מהפלסטינים, אלא אכפת לו מאיזשהו מיתוג עצמי וכולי. אבל אני חושב שמה שנחשף הלילה, או הלילה שלנו, אתמול שלהם, זה באמת שהסיפור הזה, העמדה הזאת שהיא חורגת מעבר לכל ביקורת, היא מגיעה מהאקדמיה כמערכת, כממסד. ראו שלוש נשים שהן נשיאות של האוניברסיטאות מהיוקרתיות ביותר בארצות הברית, מגמגמות אל מול שאלות מוסריות בסיסיות ביותר. עכשיו, אפשר להגיד, מצד אחד זה קצת, זה המשך של דיון מאוד רחב על שאלת, על גבולות חופש הביטוי. נגיד גם שהחברת בית הנבחרים ש... אימתה אותם, צלבה אותם, יש להגיד. גם היא, יש כאן איזה שהם כל מיני צדדים פוליטיים שאנחנו לא כל כך רואים בקשר לטראמפ, לביטול הבחירות. זה לא כל כך משנה. יש את הסיפור של חופש הביטוי בארצות הברית, לכאורה מאפשר את זה. אלא מה? שאותם נשים ממגדל השן האקדמי, יש כאן גם עניין של אתיקה. יש כאן גם עניין של טוב ורע. ויש כאן, מה שנחשף כאן עכשיו זה ערפול, בלבול המוסרי המוחלט, שמאפשר להגיד, לדבר כך על יהודים, אבל בוודאי ובוודאי לא על מיעוטים אחרים. עמיחי. אני רוצה להקריא לך קטע מהודעה שמוציא דני דיין, יושב ראש יד ושם, ממש בדקות האחרונות, ואני רוצה להקריא לך ציטוט קצר מתוך ההודעה. העמדות שנקטו נשיאות האוניברסיטאות בעדות שלהן, מייצגות בורות בסיסית בהיסטוריה, לרבות העובדה שהשואה לא התחילה בגטאות או בתאי הגזים, אלא ברטוריקה אנטישמית מלאת שנאה ופעולות של אנשי אקדמיה בכירים, בין היתר אנשי חברה. זו אמירה, צריך לומר, מאוד חזקה שמגיעה ביד ושם. בעצם הם אומרים לאותן ראשי אוניברסיטאות, המעשים שלכם, המילים שלכם, הרטוריקה ששולטת היום באוניברסיטאות, בסופו של דבר עלולה להוביל למעשים, אם ניקח את זה לקיצוניות, לרמה של השואה. גם השואה, הם אומרים, זה התחיל מאנשי אקדמיה, התחיל מדיון פילוסופי וכל מיני אמירות, ובסוף אנחנו יודעים איך זה נגמר. זה מסר מאוד חריף שממש מגיע בדקות האחרונות מיד ושם בהקשר הזה. אם אנחנו הולכים אחרי הכסף, צריך להגיד, יש כסף קטרי, אבל לא פחות כסף יהודי. ואני מבינה שגורמים יהודיים וישראלים התחילו לשקול מחדש, להקטין את ה... את מה שהם יכולים כבר להקטין, למשוך מימון ותרומות. ככה נלחם באנטישמיות. תראי, בסוף נלחמים... בכל הכלים שיש לנו, מה לעשות? נלחמים ממה שיש. טוב, שישתרחנו לעולם. בעיניי נלחמים ממה שיש. זה נשק יום הדין, כן, אבל צריך להגיד שגם נשק יום הדין הזה באמת... היום זה יום הדין, אם עוד לא הבנו, היום זה יום הדין. נכון, אבל אני רק אומר שבשנים האחרונות,
עד ששולפים את הנשק הזה, צריך לגלות שבאמת הכסף הקטרי הוא בשנים האחרונות, בארבע שנים האחרונות, עולה על הכסף היהודי הפרטי, וזה מה שקורה באוניברסיטאות, וזה באמת חלק מהתמונה כאן. אבי, כמי שהיה באוניברסיטאות האלה לפני שנים ודיבר עם אנשים, אתה מרגיש שבאמת היום להסתכל לאנשים בעיניים ולהסביר להם את העמדה הישראלית, זה מספיק? אני אגיד משפט אחד לגבי האנטישמיות. אנחנו נמצאים היום בגל חזק, אבל סיפור האנטישמיות והאנטי-ישראליות בקמפוסים מלווה אותנו, לפחות מה שאני חוויתי, לפחות 10 שנים. זה עכשיו עלה. אבל לפחות 10 שנים, יש לי סיפורים שאני מבקר, מרצה לסטודנטים באוניברסיטאות יוקרתיות שונות, ואיזה תגובות אני מקבל. מילה אחת לגבי דני דיין, אני ביקרתי עם קבוצה שלי למנהיגות TLI באוניברסיטת קולומביה, שהבת שלו, אופיר דיין, עיתונאית, היא הייתה שם במשך 5 שנים, עשתה שם תארים, והיא הובילה שם ארגון שמגן על ישראל, בסגנון של הלל. כשהיא קיבלה לפני שנתיים את התואר השני, לפני שנתיים, שנתיים לפני המלחמה, היא עולה לבמה לקבל את המאסטר דגרי עם דגל ישראל קטן והקהל בהלם. להבין, זה לפני שנתיים, זה לא, וזה לא עכשיו. המענה לזה, באופן חלקי, אבל מענה משמעותי, זה בוודאי לשבת בשקט, לא עכשיו נאומים חוצבי להבות בקמפוסים, בקהלים גדולים, אלא לשבת עם סטודנטים. יש לי ניסיון בזה, יש לי סיפורים שאני לא אספר עכשיו. אם גורמים לאנשים להקשיב, כמו הבחורה שמאריזונה, אבל היא לובשת... זה עושה את העבודה. זה עושה את העבודה. מילה שלך. מילה אחת על היהודים. היהודים פשוט התעוררו אחרי השבעה באוקטובר להבין שיש מתקפה מקבילה עליהם. והסיפור כאן זה שהמתקפה הזאת מגיעה מתוך האקדמיה. כן. אני חושב, 100 שנה, היהודים רואים את עצמם חלק מהסיפור הזה, מהמוסדות האלה המפוארים, ופתאום הם מתעוררים, ואני חושב שעוצמת המכה, בגלל זה, בגלל מי שהם חשבו שזה הבית שלהם, היא עוצמה אדירה. חברים, תודה רבה לכם שהייתם איתנו כאן היום. אנחנו יוצאים להפסקה האחרונה שלנו לערב הזה. אחרי המרתון שירה בציבור, תאמינו או לא, למען החזרת החטופים, אנחנו נהיה עם עינת שרוף עם השירים שהיא תקדיש לכל אחד ואחת מהחטופות והחטופים. בוא נסתכסכנו עם מלא, אה? טורקיה, חבר'ה, טורקיה, הלך לנו טורקיה. אני הכי כואב לי על כל הישראלים שהודיעו להם באמצע השתלה שהמערכת יחסים משתנה. תחשבו, עוד כמה חודשים יסובבו פה מלא עם קרחת בפוני, איזה באס עליהם. סיירת פאנץ', הערב, אחרי מה שתגידו. אנחנו כאן. מחר אחרי החדשות, זהו זה, אורח מיוחד, חנן בן ארי. מחר בכאן 11, אנחנו שרים ומנגנים לכם את המופע אני גיטרה, מתוך פסטיבל הפסנתר. המשדר המיוחד בחסות. השיער צריך חיזוק? רוץ HR של אלטמן, כי גם לשיער שלך ברור שאלטמן. דימרי, ליווי אישי עד לדירה החדשה. דימרי, מהחזון עד המפתח. פלאפון מציגה את אייפון 15 עם 5 שנות אחריות. כן, 5 שנות אחריות. פלאפון. פנורמיקס, פתרון משולב לסגירת מרפסות באמצעות זכוכית ומסך הצללה חיצוני. קבוצת ברק. יחידת נחשון משמשת כוח הבטחה וגם כוח התערבות של שירות בתי הסוהר. אנחנו מתאמנים ומוכנים לכל תרחיש שיכול לקרות. כשיש התפרעויות שיוצאות מכלל שליטה, אנחנו כוח התערבות. בחרתי לנסות להתקבל לנחשון להיות לוחם. ברוך השם, זו הייתה בחירה מעולה. לצד התנאים ועליית השכר, אני גם עובד במשמרות נוחות שמאפשרות לי המון זמן אישי פנוי. כאיש משפחה, זה משנה חיים. שב"ס, בלב הביטחון הישראלי, תנופת הגיוס נמשכת. תנאים מועדפים ושכר מתגמל. פרטים באתר שב"ס. חזרנו, עשרות אומנים השתתפו היום במרתון מיוחד, שונה מאוד, מרתון של שירה בציבור למען החטופים שמוחזקים בעזה, שיר אחד שמוקדש לכל אחת ואחד מהחטופים.
מתחיל המרתון הזה שצפוי באמת להימשך שעות ארוכות, ומי שמתכוננת לחלק שלה בתיאטרון סבתא זאת עינת צרוף. שלום לך. שלום, שלום. אחר הצהריים נעימים. תקשיבי, זה שירה בציבור שונה לגמרי, אני מניחה, גם מכל מה שאת עשית בקריירה שלך. נכון. האמת, תראי, בסופו של דבר שירה בציבור זה איזה מין המקום שלנו לבוא ולהתחבר ביחד ולהתלכד ולהתפרק. צוותא תל אביב שנרתמה לאירוע הזה ונתנה את המקום, ועוד 30 אמנים נהדרים. אני לא אזכיר שמות, כי יש פה המון המון שמות, ובעצם כולם באו בהתנדבות מלאה להגיד דבר אחד, להגיד בשם כל עם ישראל, שכל יום אגב אומר את זה, לכל 138 חטופים, אנחנו זוכרים אתכם. תדעו, אתם בלב שלנו. וכל אחד מ-188 החטופים שגם מקבל שיר... 138. כן, שלפי איך בוחרים את השירים האלה? אז השירים בעצם נבחרו מזה שכל אמן שמגיע הביא איתו את השיר שהוא החליט לשיר באותו, באירוע עצמו. אני למשל בחרתי שני שירים שמלווים אותי כל החיים, זה את לא תנצחו אותי של נעמי שמר, ועוד שיר של נעמי שמר, את מה שלומך אחות. בחירה שלי, כל אחד בעצם בא והחליט על השיר שבעצם מרגיש אותו הכי קרוב אליהם. ואת השירים האלה מקדישים בעצם לחטופים, וגם את בוחרת בעצם את החטופים שבשבילם את שרה את השיר הזה הערב, את השירים האלה הערב? כן, אני חושבת שאני שרה, וכולנו שרים בשביל כולם, כי אנחנו רוצים שהם כולם יחזרו. הם מאוד מאוד חשובים לנו, ואין לי ספק שהאנרגיה שעולה פה מצוותא של הקהל שיושב, של האומנים האלה והנגנים שהגיעו מכל הלב, או פתחו גיטרה, התיישבו ליד הפסנתר ושרו ושרים, זה התחיל, את יודעת, ב-4 אחרי צהריים, וזה מסתיים ב-10 בערב, זה 6 שעות של, תקראי לזה מרתון, לדעתי מרתון זה יהיה 24 שעות, אולי עוד נגיע לזה יום אחד, אבל אני מקווה שלא נצטרך להגיע. לא צריך, כי יש לנו שבעצם, מעט פחות כן, חטופים, לא צריך. נכון. אז 6 שעות פשוט ששרים, במסך של גב הבמה בעצם, כל הזמן יעלו השמות של החטופים, יעלו ויראו אותם, ואנשים זוכרים והזכרו דרך זה, שהם עדיין שם בשבי החמאס, וצריך לעשות הכל כדי להחזיר אותם. יש מי שישאל בשעה כזאת, שאנחנו עוד נלחמים, ועוד המסע ומתן בעיצומו, והמשפחות עדיין באמצע מלחמה משל עצמן, שהיא גם כמובן מלחמה של כולם, מה עכשיו לעצור לשיר? נעשה את זה אחר כך, כשהם יחזרו. אז אני אגיד לך ששירה, אותי לפחות, מנחמת מאוד, ומחזקת מאוד, ואני גם יודעת שזה עושה להרבה אחרים, והשירים שנבחרו פה זה לא שמחים או בלגן, זה יותר שירים שהם בלדות, והם שירים של התכוונות ושל תקווה ושל רצון לחזק אחד את השני. זה לגמרי מהמקום הזה. וזה מהמקום שאנחנו רוצים להיות ביחד. את יודעת, כן. אנחנו בסופו של דבר הישראליות, השירה בציבור שכל מה מדברים עליה היא אחד מהדברים הכי ישראלים שיש, כי בסוף כולנו, הכיף שלנו זה להיות ביחד. להיות ביחד לאו דווקא בלשיר, להיות ביחד, בכיכר החטופים, יושבים שם, יושבות המשפחות, ובאים כולם, ומחזקים אותם, בלי לחשוב פעמיים. וגם הערב המיוחד הזה, שאותו יזמו מתן ודודו זכאי מקיבוץ דליה, דודו, שהוא, את יודעת, הוא הפסקול הכי ישראלי שיש, הם פשוט באו בהחלטה אישית שלהם שהם רוצים לקיים את זה, והאמנים פשוט התגייסו, ואמרו, אנחנו באים. וזה נורא יפה לראות את זה. את יודעת, עמלי, אני פה מול עמלית מצוותא, כל רגע יוצא אומן עם גיטרה, עם קלידים, והם הולכים, וכל אחד עולה. כולם ביחד, שרים ביחד, ועינת באמת בתקווה שגם החטופים יחזרו וישירו איתכם במרתון הבא. תודה רבה לך. הלוואי, ומי שרוצה יכול ממש להצטרף אלינו לשידור החי ולהיכנס לאתר צוותא תל אביב ובעצם לצפות בכל השידור עד 10 בערב. תודה רבה. תודה ושנתראה בשמחות. בהחלט. גייזור, הם עוד ימשיכו אחרי שתסיים את התוכנית, אז גם אתה תוכל להצטרף לשידור. אני באמת שואל את עצמי לגבי הנתראה בשמחות הזה, שעינת אמרה, הייתי איתה בכמה שמחות.
משהו מרגיש מוזר בביטוי. אני אשאיר אותך עם המחשבה הזאת. לא, לא רק שאין צמחות, אלא אחרי מה שעברנו, המילה צמחות בנפרד, אצלי עדיין עוד לא עומדת. אבל רק התחלנו. הלוואי שעוד כמה חודשים זה כבר יראה אחרת. תודה.